גבוה מאיתנו, אבל צריכים לגוע בכל דבר, לא צריכים לוותר. אם חז"ל אמרו, סימן שאנחנו יכולים לעשות. אני רוצה לדבר על נושא של התאווה, החמדה, הקנאה, התאווה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם. איזה עולם, על מה מדבר, וזה השם, אנחנו נראה את זה בהמשך, אבל קודם, כדרכנו בקודש, נדבר על דברים שצריכים התעוררות. הגענו לבר מצווה, היה ודיברנו על מילה, עכשיו בר מצווה. יש הרבה עושים בר מצווה בכותל. אז צריך לזהר, קדושת המקום. הכותל זה כמו, זה יותר מבית הכנסת. מי זה עומד אחר כותלנו? זו השכינה שלא זזה מכותל המערבי. זה הכותל המערבי שלא זזה ממנו שכינה. מאז שנחרב את המקדש, לפחות שם יש שכינה. ויש מקום מסוים ששם היה רבי ירמיהו הלוי, מתלמידי אריזל, שפעם אחת אריזל קרא לו והעיר לו על איזה דבר, ואמר לו, תראה, כאילו נגזר עליו שהוא ימות באותה שנה. אבל אם הוא ייסע לירושלים, ויזכה לראות את השכינה, אז הוא יאריך ימים. אז הוא נסע לירושלים בצום, בתענית, עד שהגיע לשם, ואחר כך עמד בכותל והתחיל להתפלל. ופתאום, מרוב הבכי שלו, הוא התעלף, ואחרי שהתעלף, הוא ראה לפניו אישה לובשת שחורים. שהייתה מנקה לו את הדמעות מהעיניים. אמר לה, אמא ציון, אמא ציון, אוי לי, שראיתיך בכך, שאת לובשת בגדים שחורים, זה מראה על אבל. מה, את לובשת בגדים שחורים, כביכול עוד לא הגיעה גאולה. והוא חזר, אמר לו, אריזל, אשריך, זכית לראות את השכינה. אז יש אומרים שזה בדיוק בפינה שם, כשנכנסים לכותל, לפני שנכנסים, למנהרה, שם הפינה שם. שם היה מתפלל הרב יעקב מוצפי עליו השלום. אני זוכר שהיה מתפלל שם, ושם מתפללים האבות. תדעו, אני שמעתי את זה מהרבי יהודה צדקה עליו השלום, שכל יום שישי האבות מתפללים בכותל אחרי חצות. הוא היה, בכל שבת מברכים, היה מישהו לוקח אותו לכותל והיה מתפלל תפילת מנחה, והיינו חוזרים חזרה. אז אומרים, עד איפה הקדושה של הכותל? עד איפה? הכל הרחבה היא עכשיו? לא יודע. זה הפינה ששם הוא בכה ושם הוא ראה את השכינה. הרב אמר, קדושת הכותל. עד איזה מקום הקדושה? אבל פעם לא היו. הקדושה עד איפה שמתחיל... איפה ש... העלייה, כן. עד תחילת העלייה. הרב, אבל הפעם לא היה אפשר להיכנס לתוך החללים בפנים. בסדר, אז מה, שיכנסו, אבל איפה היה גילוי? שם, בפינה. איפה בדיוק? לפני הכניסה? לא, לא מגלים. הפינה, נו, הפינה, כשאתה בא להיכנס למנהרה, מולך יש פינה? שם. נראה לי הרב עדס שם. אז צריך להיזהר, זורקים סוכריות, או... אוכלים, שותים ערק, בבית הכנסת אסור לשתות ערק. ככה כתב הבן איש חי בהלכות בית הכנסת. אז שם זה עוד יותר. לכן כל מי שיש לו בר מצווה, זה טוב שיבוא לכותל, זה יפה עושים ככה. מביאים ספר תורה ומכבדים את התורה, אבל נשים לב לכבוד המקום, קדושת המקום. יש המפסיקים את החתן הבר מצווה. חתן הבר מצווה מדבר, מתחילים לשיר, מפסיקים אותו. אז זה יותר מנהג של אשכנזים על פי החזון איש. החזון איש אמר שצריכים להפסיק את החתן הבר מצווה. למה? למה צריכים להפסיק אותו? כי הוא מתרגש, והוא עלול לטעות. אז כשאתה מפסיק אותו, הוא תולה בכם. אתם הפסקתם אותי, אבל אם הייתם שומעים אותי, הייתם רואים איזה דרשה הייתי דורש. אז ככה נשאר עם הכבוד שלו, שלא יהיה מצב שיביך אותו. לכן שרים באמצע.
אבל היום, ברוך השם, א', הספרדים לא נהגו לשיר באמצע, הפוך, אני הייתי בכמה מקומות שהתחילו לשיר, וקם מרן רבי יהודה צדקה ואמר, לא, לא להפריע, רוצים לשמוע אותו עד הסוף. וככה היה, שמעו אותו עד הסוף. אבל אנחנו לא נוהגים את המנהג הזה. זה דבר אחד. דבר שני, מפסיקים באמצע דברי תורה, ובאמצע הקושיה והתירוץ, וחבל, יש כאלה מקשיבים דווקא למהלך של הדרשה. וגם דבר שלישי, הוא שינן את זה, ואין כמעט חשש שהוא ישכח או שיתעה. ודבר רביעי, הוא קורא מתוך דף, היום כבר קורא מתוך דף. לא, אף אחד לא אומר בעל פה. יש, אני זוכר, לפני 20 שנה היו בעל פה אומרים. והיה ממש כמו דקלום כזה. ויש כאלה שמחיים את זה. צריך, כשאתה מלמד את החתן לדרוש בבר מצווה, אז תלמד אותו קושיה ותירוץ, עם המנגינה של קושיה ומנגינה של תירוץ. ככה בן אדם יותר, א', זה מראה שהוא הבין את מה שהוא אומר, וב', אחרים נהנים מזה. ככה הוא מדבר, וכולם מדברים אחד עם השני. על זה אמרו, דורש אל המתים. למי הוא דורש? דורש אל המתים, אף אחד לא שם לב עליו. פעם הייתי באיזה בר מצווה, ויש עושים חושך בבר מצווה. אין אורות ככה כמו פה, אור, ככה חשוך. לא יודע איזה מוח יש להם שעושים את החושך הזה. ובינתיים מדברים. ביקשו ממני שאני אדבר, דיברתי. בא אחד אמר לי, חזק וברוך, דרשת אל המתים. עשית דרשה אל המתים, לא לחיים. פעם היו עושים שעודת בר מצווה בצהריים. והוא היה מניח תפילין ביום שלו. היה כל כך יפה לעשות דבר כזה, אבל אנשים קשה להם. אוהבים יותר את הלילה. בלילה זה יותר ככה רשמי, יותר מאיר. טוב, כל אחד יעשה כמנהגו. העיקר שלא ייתנו לבחורים, חברים שלו, ללכת מאוחר. כדאי שהחברים שלו ילכו בקבוצה, באיזה מיניבוס, כולם ביחד, ויחזרו ביחד, ויפזר אותם לכל מקום. אבא של הבר מצווה כל כך מוציא הוצאות, עוד איזה הוצאה אחת, יזכור להם מיניבוס, יביא אותם, יסמחו את הבן שלו, ואחר כך יחזרו, לא מאוחר. מאוחר, אחר כך יושנים בשיעור למחרת, וזה בחורים גדולים, זה לא בחורים קטנים. אם זה חברים של הבר מצווה, זה בחורים גדולים. בחורים גדולים זה כבר ביטול תורה, לכן ישימו לב לנקודה הזאת. יש מקומות שהכהנים אסור להם להיכנס, אפילו בקברי צדיקים, אין הבדל, קברי צדיקים אסור להיכנס. לא שמענו ולא ראינו שיכנסו בית קברות איפה שהצדיקים נמצאים ויכנסו לשם. אסור להיכנס למקומות, אפילו, יש אומרים אפילו למערת המכפלה לא. כך, יש כאלה שסוברים ככה. יש קבר רחל, יש כמה מחלוקות בדבר הזה, לכן אדם ישים לב, ישמור על המעלה שיש לו. להיות כהן זה לא להגביל אותו, הפוך, לא ישתכל על זה בצורה כזאת, ישתכל בצורה אחרת, שהוא כזה מעלה יש לו, שאסור לו, משומרים עליו, שלא יתמע, לא יתמע למתים. צריך להיזהר עוד דבר אחד, שידוע שהמפטיר, מי שקונה מפטיר ויש לו יורצייט, זה מעלה גדולה לקנות מפטיר. פעם שאלתי, איזה מעלה יש במפטיר? שאלתי את רבי משה צדקה, אז הוא אמר לי שבגלל שהוא מברך הרבה ברכות, וברכות לנפטר זה דבר גדול. יש לו אשר בחר בנו, אשר נתן לנו, וחמש של ההפטרה. חמש ברכות של ההפטרה, יש לך פה שבע ברכות. שבע ברכות, כמו שעושים ברכות, בעץ, אדמה, וזה טוב לנפטר. כשאתה מברך את הקדוש ברוך הוא, אז הנפטר יש לו מזה עילוי, כמו שאומרים קדיש. מה זה הקדיש? למה הקדיש הוא כל כך חשוב לנפטר? כי הקדיש הוא שבח נורא והיום לקודש ברוך הוא, לקדוש ברוך הוא. אז כיוון שהשבח הזה
אתה, שאתה יתום, אומר את הקדיש, אז יש בזה עילוי גדול לבורא עולם, לכן הנשמה של הנפטר נהנית מזה מאוד מאוד. אבל כל זה כשזה לא בא על ידי חז ושלום קטטה, יש לפעמים ששתיים רוצים מפתיר, זה מעלה וזה מעלה וזה מעלה, עד שאחד לוקח את המפתיר בסכום ענק, ואחרי כן ככה הוא נפגע, השני נפגע. למרות שלפי האמת לא צריכים להיפגע. בשביל מה אמרו שעושים מחירה? עושים מחירה כי אי אפשר, הגבה יבוא וגיד, אתה תעלה מפתיר? אגידו, אני רוצה מפתיר. כדי שלא יהיה קטטה, אמרו שיקנו את זה בכסף. כל מי שמרים את המחיר, הוא קונה. צריך אדם להבין את זה, לא להיפגע שהוא קנה ואתה לא קנית. היית מרים עוד את המחיר, יכול להיות ש... בכל אופן, העיקר הוא מה שכתבו האחרונים, שהעיקר עליית נשמה והנחת רוח לנפטר, כאשר המפתיר שלו נקנה ללא קטטה. ללא קטטה, ואם אתה רואה שיש קטטה, אמרו, תוותר, וזה עילוי נשמה יותר מאשר היית עולה וקורא את הברכות ואת ההפטרה. זה העיקר, זה הנקודה הפנימית העיקרית. יש כאלה, זה פעם ראינו דבר כזה, היינו בבית קברות, בסנדריה פה, והיו שם כמה אנשים, ארבעה, חמישה, ואומרים, תענו אמן, תענה אמן. כל אחד ככה מרחק אולי של 500 מטר, זה לא טוב. או שאומרים לו, הצדיקים מצטרפים לעשרה, הצדיקים. יש פה צדיקים, מצטרפים לעשרה. כל זה שיבוש, זה שיבוש. אסור להגיד קדיש כשאין עשרה אצלך, מכונסים לידך. לא שיהיה אחד פה ואחד פה, וכל שכן לא לצרף את הצדיקים. אפילו שהם אומרים ככה, צדיקים בחייהם, במיטתם, קרויים חיים. זה מס שפתיים, אין בזה שום אמת. לכן צריך להיזהר שלא לעשות דבר כזה, כי אז הקדיש במקום שיהיה לתועלת הנפטר, יכול להיות שיהיה אחד השלום הפוך. אסור לנטוע אילנות או לשים פרחים, שושנים, בית הקברות, או לשים תמונה של הנפטר. יש בבתי קברות שמים את התמונה שלו. זה אסור לעשות דבר כזה, או לכתוב תאריך לועזי. כותבים אנחנו רק תאריכים עבריים, לא כותבים תאריכים לועזיים. על פי הזוהר הקדוש, אין לנשים ללכת בהלוויית הנפטר, כי הוא סכנה למלווים. מי שלמד דף היומי, שמה נדמה לי בדף נון או בדף נון א', כתוב שמה שעשר דברים סח לי מלאך המוות, שמה רבי יהושע בן לוי. אל תלך לפני אנשים, בשעת הלוויה, כי הוא נמצא שם ויש לו רשות, חד ושלום, יש לו חרב, יש לו רשות. צריך מאוד להיזהר, שנשים לא תבונה, גמרו, ישמעו את ההשפדים, בסדר. אבל כשהמת מתחיל ללכת, לתת לגברים, כל הגברים, עד שעברו כל הגברים, יכולים ללוות שלוש צעדים, ללכת הביתה. תדעו לכם, כל המקרים של הדיכאונות, שיש היום לנשים בגלל שהולכות לבית קברות. אישה שלא הולכת לבית קברות, היא נקייה מכל הדברים הרעים. כי אנחנו לא רואים, אבל יש שם רוחות רעות מסתובבות. לא כולם יש להם מנוחה בקבר. יש כאלה שלא הלכו בדרך השם, וכאלה נשמות, מסתובבות שם ויכולות להזיק, בפרט לנשים. אפילו לאדם בעצמו, לא טוב שילך לבית קברות לבד, הולך מתבודד שם, או אם הוא יש לו יורצייט של צדיק, אז כתוב שהצדיק מגן עליו, כיוון שהוא בא לכבודו, מגן עליו. אבל הלאו אחי צריך מאוד להיזהר. מה? או של אבא, אז כיבוד אבאים מגן עליו, ודאי, מצווה. לא, אישה אין למה לעשות בבית קברות. ותדליק נר, לעינו ישמעת אבא שלה, ותאמר פרקי תהילים, זה הכי טוב, זה עילוי צדקה,
דקה זה מאוד חשוב לנפטר, מאוד מאוד חשוב. אבל רק בשנה הראשונה. אחרי שנגמרה השנה, לא עושים השכבות ולא מזכירים את הנפטר. כי מפריעים לו, מפריעים לו. הוא הגיע לאיזה מעלה, ועכשיו נגיד שומע שיעור, ובאמצע עושים לו השכבה, הוא צריך לצאת מהשיעור. צריך... ככה כתוב. לכן, שנה ראשונה זהו. קדיש, לא יגיד את כל הקדישים, רק קדיש של אגדה. כן, רבי חנינא בן עקשיא אומר, אחרי סיום של שיעור, יגיד את הקדיש הזה אפילו 50-60 שנה. יש מעלה גדולה. ובפרט כותב כף החיים, הקדיש של ליל שבת, אחרי מזמור לדוד, כן, אומר, יגיד אותו, יש בו תועלת גדול לנפטר. אם יש לו, אבא שלו נפטר, אמא שלו נפטרה, כן, אז יגיד את הקדיש הזה, זה טוב מאוד. אז לא כל הקדישים, מה? קדיש של מזמור לדוד של ליל שבת. לא, מזמור לדוד, אחרי העמידה של ערבית, לפני עלינו לשבח, מה אומרים? מזמור לדוד. זה, הקדיש הזה הוא, כף החיים כותב, מאוד חשוב לנפטר. קדיש יש שלמה. אה? יש שלמה, כן. קדיש יש שלמה, הוא כותב שעל פי הסוד, זה חשוב מאוד הקדיש הזה. אם הוא אומר למי שאין מי שיגיד עליו, אז יגיד את כל הקדישים? אין מי ש... יש כאלה שמסכנים שאין מי שיגיד עליהם. אז הוא אומר על אלה שאין מי שיגיד עליהם קדיש. אז הוא יכול להגיד בכל התפילות? כן. יכול להגיד, אפילו שאתה מתכוון כאילו גם אבא שלו נפטר. אבא שלו חי. אבא שלו חי. מבקש רשות מאבא שלו להגיד קדיש. כי לפעמים אבא נפגע, מה אתה אומר קדיש? אני עדיין חי. מה אתה אומר קדיש? יש כאלה אשתיניסים, מפחדים, אם יגידו עליו קדיש הוא ימות. יש כאלה אומרים, תגיד, למה לא? זה מצווה. מסכן הבן אדם הזה, אין לו, לא ישאיר אף אחד. טוב. הכל לפי העניין. כן, נדבר עכשיו על הקנאת האהבה והכבוד. המשנה אומרת במסכת אבות, רבי אלעזר הכפר אומר, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. בואו נראה כמה פירושים של ראשונים. רש"י מפרש, הקנאה שקנה קורח במשה ואהרון, הוציאה אותו מן העולם לתחתית הגיהנום. כן? ופירוש אחד. מה זה יוציא אותו מן העולם? ממש כפשוטו, יצא מהעולם הזה. התאווה שהתאווה גחזי לקחת מן האמן כסף, הרחיקה אותו מאלישע הנביא ונצטרע. והוא אחד מהארבעה ידיעותות שאין להם חלק לעולם הבא. והכבוד, מה זה הכבוד? הכבוד שחמד ירובעם, ירובעם בן נבט. כן? מה, למה עשה את העגל? הוא אמר, רחבעם הוא מלך יהודה. הוא מלך ישראל, ירובעם מלך ישראל. אין ישיבה בעזרה, אלא למלכי בית דוד. מי יכול לשבת בעזרה? רק אם הוא מלך בבית דוד. אז הוא אומר, מה? הוא יושב, אם כולם יעלו לירושלים, מה יראו? שהוא יושב ואני עומד? לא, לא, לא. עשה עגל וכישף אותו שהוא יהיה כאילו תלוי באוויר ואמר אל תעלו, הנה מספיק פה, אלה אלוהיך ישראל כמו שעשו בעגל. והקדוש ברוך הוא לקח את ירובעם בן נבט, הוא ידע שזה רק מהגאווה שלו, לקח את ירובעם בן נבט. תפסו הקדוש ברוך הוא לירובעם בן נבט בבגדו ואמר לו, חזור בך ואני ואתה ובן אישה נתאר בגן עדן. אומר הרב חנוכת התורה, מה זה תפשו הקדוש ברוך הוא לירובעם בן נבט בבגדו? אלא הכוונה היא, אמר לו, תדע לך, הגאווה שלך היא הבעיה שלך. הרי הגאווה היא הבגד שלי, של הקדוש ברוך הוא. השם מלאך, גאות לבש. אז תפשו הקדוש ברוך הוא לירובעם בבגדו, בגדו של מי? של הקדוש ברוך הוא, אמר לו, אתה לובש בגד שהוא לא שלך. זה מה שגורם לך לחטוא, אז חזור בך.
ואני מבטיח לך, אני, אתה ובן ישי, נטייל בגן עדן. איזה מהלך. כמה הקדוש ברוך הוא רחמן, לא רוצה, כי רבעם בן נבט לא היה אדם פשוט. לא היה אדם פשוט. כל חכמי ישראל היו כעשבי השדה לעומתו, מרוב שהוא היה גדול בתורה. אבל הבעיה היא הייתה גאווה. אז אמר לו, מי בראש? אמר לו, בן ישי בראש. הרי אמרתי לך שאתה בראש. לא, אמרתי לך, אני, אתה ובן ישי. למה אתה שואל עוד פעם מי בראש? אתה רוצה כבוד? בן ישי בראש. והוא נתרד. הגמרא אומרת, שלושה מלאכים וארבעה ידיעותות, אין להם חלק לעולם הבא. שלושה מלאכים, ירובעם, אחיו ומנשה. וארבעה ידיעותות, בלעם, דואג, אחיתופל וגחזי. אבל ראיתי פירוש נפלא של הבן ישחי בספרו בן נדע. פירוש ממש נפלא. מה אנחנו חושבים? גמרנו, אלה, זהו, נאבדו מן העולם, אין להם חלק העולם הבא. אומר הבן ישחי, חז ושלום, שנפש אחד מישראל, שנולד בתור יהודי, או אפילו שהתגייר, שתלך לאיבוד. אין דבר כזה שתלך לאיבוד. וכולם, הקדוש ברוך הוא יעשה כדי שיחזרו חזרה ויהיה להם עולם הבא. אז למה כתוב עליהם שיהיה להם עולם הבא? אומר, גם זה חלק מהתיקון שלהם. שיכתבו עליהם שיהיה להם חלק עולם הבא, וזה יהיה תיקון שלהם. כל מי שפותח, וואי וואי וואי, רבעם בן נבט, ואין להם חלק עולם הבא. אז הוא, רבעם מצטער שהוא שומע דבר כזה, שזה חושב עליו ככה, וזה אומר עליו ככה. אז זה חלק מהתיקון, אבל בסוף לא ידח ממנו נידח, וכולם יגיעו למחיצתם שרויה להם בגן עדן. הרמב״ם מסביר שמי שאומר, אני אקרא לכם את הלשון, הקנאה והתאווה ואהבת הכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הוא אומר, כי באלה המידות או באחד מהם יפסיד אמונת התורה בהכרח, ולא יגיעו לו לא מעלות שכליות ולא מעלות המידות. אדם שהוא נמצא בקנאה, התאווה והכבוד, ממילא אין לו אמונת התורה. למה אתה מקנה בחבר שלך? בגלל שהוא יש לו ככה ואני אין לי. אבל למה אתה לא מאמין שמה שמגיע לך, זה מה שיש לך, מה שמגיע לך, ולא מגיע לך כמו החבר שלך? יש חשבונות אחרים רק בחוי עם החבר שלך. יכול להיות שהחבר שלך אוכל את עולמו בחייו. אפשר לדעת. אם אדם כל כך נהנה מהעולם הזה ואין לו כלום ואין לו איסורים, תנא דבר רבי ישמעאל, אם עברו על האדם 40 יום בלי איסורים, קיבל עולמו בחייו. קיבל עולמו בחייו. אז מי אמר לך, אולי האדם הזה משכן? הוא משכן, אתה אשריך, יהיה לך עולם הבא. הוא משכן, מאבד את העולם הבא שלו. איזה אדם ככה שהוא רחוק מתורה ומצוות, כל דבר שעושה מצליח. כל אשר יעשה יצליח. אז הוא מקנה בו. למה הוא מצליח ואני לא? אני מתפלל כל יום, זה נובע מחוסר אמונה. אז צריכים לתקן את האמונה, ללמוד קצת ספרים שמדברים על אמונה. החפץ חיים בזמנו אמר שלימוד תנ"ך ורש"י על החומש מביא את האדם ליראת שמיים ולאמונה. שתי הדברים האלה, לימוד התנ"ך, כן? ורש"י על החומש. כמה חשוב ללמוד רש"י על החומש. ואם הוא כתוב שם, ואם הוא ירא שמיים, ילמד גם רש"י על החומש. וגם כן, אדם מאבד את, גם אמונת התורה וגם את המעלות השכליות. כיוון שהגוף שהוא משתמש יותר, חושב על הגוף שלו, שיהיה לו כבוד פה ושיהיה לו עניינים של תאווה וכל הדברים האלה, אז הוא לא שם לב לרוחניות שלו, הוא מזניח את הרוחניות, במקום זה מתעסק בגשמיות. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. התפארת ישראל הסביר כפשוטו. הוא אומר, מה זה מוציאים את האדם מן העולם? אדם בשביל ממון מוכן לסכן את עצמו, מוכן לעבוד עבודה שממש מסוכנת ביותר. כמה פעמים אנשים נפלו מבניינים גבוהים תוך כדי עבודה, אבל הוא ימשיך לעבוד. למה? הכסף מושך אותו.
המסגרת, מה שאומרים, מוצאים את האדם מן העולם. איזה עולם? יש מסבירים העולם הזה, יש מסבירים, אבל יש פירוש שכל מסגרת חברתית שאדם נמצא בה, אם יש לו תאווה וכבוד, אז הוא יוצא מהמסגרת. מוצאים אותו מהעולם, דיינו מהמסגרת הזאת שיש לו. נגיד, מחיי המשפחה, מחיי החברה, כי בני אדם לא אוהבים אדם שהוא כל הזמן דואג לכבוד שלו. הוא בדרך כלל סנוי בחברה. אחד כזה, מדרש שמואל כותב, שמן הכבוד נמשך שיסנה לבריות ולא ירצה בחברתם כשלא יכבדו כראוי, לפי כבודו, לפי מחשבתו. אדם כזה, אי אפשר, אתה רוצה, זאת אומרת, לזרום, לא רוצה להיות כל הזמן לחשוב מה הוא יעשה עכשיו, מה הוא יגיד, איך הוא יגיב, מי יודע מחר מה, נמצאים כל הזמן במתח. אדם כזה שהוא מחפש את הכבוד לעצמו, אז יש בעיה להיות בחברתו. אז הוא מורחק מהחברה. פעם אני זוכר רבי לצדק עליו השלום שאל שאלה. אמר, מה זה חן וכבוד ייתן השם? למה הדבר הזה השם נותן? כל דבר הקדוש ברוך הוא נותן. אז למה הוא אומר, חן וכבוד ייתן השם? אז הוא אומר, תראה תירוץ נפלא. הוא אומר, שלמשל, אדם רוצה להיות עשיר, אז הוא עובד בוקר, ערב, שעות נוספות, הוא משתדל לא להחסיר, משתדל לחפש את הכי טוב. אז בדבר כזה שייך השתדלות, נגיד בחוכמה או בעניינים אחרים, אבל בחן וכבוד לא שייך שאדם ישתדל. במה אתה תשתדל? זה הקדוש ברוך הוא נותן. כבוד, כמה שתרדוף אחריו, הוא יברח ממך. אז מה, חן? גם כחן. אותו דבר חן. אתה יכול להלביש על עצמך חן? לא. חן זה דבר שהקדוש ברוך הוא נותן. כמו שהגמרא אומרת, חן אישה על בעלה. חן מקח על מקחו. אדם קנה חפץ, הוא נקשר אליו, לחפץ הזה. יש לו חן. או חן אישה על בעלה, אותו דבר. אפילו שהאישה אין לה את היופי, בכל זאת, עצם העובדה שהיא מטפלת בעניינים של הבית וטורחת ומכינה לבעלה, אז נולד חן. חן אישה לבעלה, חן מקום על יושבה. כל אלה שבעוטף עזה, אף אחד מהם לא עוזב את המקום. מה קרה? חן מקום על יושבה. פעם שהיו קריית שמונה, קטיושות, אני שאלתי אחד, שהוא גר שם, אמר, לא יודע, אני קשור למקום הזה. אמרתי לו, אתה לא יודע, אבל הגמרא אמרה, חן מקום על יושביו. הוא לא חושב אפילו לעבור דירה. שומע את כל ההדים של הפיצוצים, הכל, לא אכפת לו. למה? כשבחור עשה ככה, כדי שהעולם מתיישב, כדי שיהיה שלום בעולם, חן אישה על בעלה, שיהיה שלום במקח או ממכר, שאדם יוכל להתפרנס, חן מקח על מקחו, לא כרגע יחזיר לו, לא, אני לא רוצה את זה, תחזיר. אז אף אחד לא יתפנס. אבל כשהוא קונה אותו, כשבחור נותן לו חן, שיהיה נקשר לחפץ, ואז המסחר ילך, אנשים ירוויחו, אנשים יתפרנסו. לכן אמר, חן וכבוד ייתן השם. אם אנחנו ניקח עכשיו את כל מה שדיברנו, וניכנס עכשיו למסגרת של המשפחה, כן, השלום בית, מה שנקרא, הרבה פעמים הכבוד, כמו שהקנאה ורדיפת הכבוד מפריע לאדם בחברה שלו, זה מפריע גם בבית. גם בבית זה מפריע. אדם כזה שהוא מחפש כבוד, אבא שמחפש כבוד, או אמא שמחפשת כבוד, הבית לא ישרור בו שלום. כי תמיד יהיה ויכוחים, ותמיד יהיה יערות, ולמה ככה ולמה ככה. הוויתור זה בעצם המרשם הכי טוב לשלום בית, הוויתור, לוותר. לא חייבים לענות לאישה על כל מה שהיא תדבר. לא חייבים. אתה יכול לתום את עצמך, ועד רבה, מי שבולם את פי בשעת מריבה, העולם עומד עליו. אתה יודע איזה שכר יש לך, תבוא לעולם הבא אחרי 120, יגידו לך, אתה פרנסת את כל העולם. אני קושי את עצמי. לא, אתה היה ריב, ויכולת להחזיר לו,
וכולם היו מבינים שאתה צודק, אבל שתקת. תולה ארץ על בלימה, על מי שבולם עצמו בשעת ריב. זה לא חייב להיות ריב עם איזה שכן, או... זה אפילו בתוך הבית, אדם יש לו ויכוחים עם האישה, לא צריך להגיד את המילה האחרונה, וגם היא לא צריכה להגיד את המילה האחרונה. יותר הדברים מופנים לאשתו, שהאישה תיתן את הכבוד לבעלה, שהוא יגיד את המילה האחרונה, לא היא תגיד את המילה האחרונה. זה גם יביא שלום. כשהבעל יראה שאשתו, אפילו בשעת מריבה, היא מחפשת לא לפגוע בו, אז הוא מחזיר לה, כמו שהיא שיבחה אותו, גם הוא ישבח אותה. ועוד נקודה חשובה, שבאמת לא שמים לב לזה, אבל מתוך מקרים שבאים לפנינו, אנחנו מגלים דברים נפלאים. יכול להיות שאבא מקנה בתינוק שנולד לו. זה פלא פלאות. זה קשה להאמין את זה, אבל למשל, הבעל בא הביתה, הוא רגיל, אשתו מקדמת פניו, שלום, מה שלומך, אולי אתה רוצה לאכול, לשתות משהו. מטפלת בעניינים שלו. ומאז שנולד הילד, זהו, כל התשומת לב הולך לתינוק. והבעל מרגיש את עצמו מוזנח. אבל זה הבן שלך, אפילו זה הבן שלו. אפילו שזה הבן שלו, יש לו תרעומת על אשתו, למה היא לא נותנת לו את את הכבוד, את הערכה, את היחס, מה שהיה מקבל כל פעם. הוא גם תינוק. אפילו שזה הבן שלו. אותו דבר, וזה צריך להיזהר, אותו דבר, אם נכנס חתן, חתן לבית. מחתנים את הבת, ברוך השם, חתן, תמיד חכם. פתאום הוא רואה שאשתו מכבדת אותו יותר ממנו. כן, זה דברים דקים, כמו שדקים בשלום בית. אבל צריך להיזהר, ממש להיזהר. האישה צריכה להיזהר, שתיתן כבוד, כבוד לבעלה, לפני שהיא נותנת כבוד לחתן שלה. זה דבר ברור. לעדיף את הבעל על החתן, היא לא חייבת לתת את כל התשומת לב לחתן שלה. צריכה להיזהר. דברים כאלה יכולים לקלקל שלום בית, ואם לא שהיו מקרים כאלה באים לפניי, לא הייתי יודע להגיד את זה. עד כדי כך, אבא מקנה בבן שלו, ועד כדי כך, או למשל, הוא אוהב מאוד את התינוק שנולד. איך שהוא נכנס הביתה, איפה שמוליק, הולך אצלו, רגע, מה עם אשתך? כל היום היא עבדה בבית, תרחה, אתה לא אומר לה שלום, לא שואל אותה, עזוב את שמוליק עכשיו. שב עם אשתך, תדבר איתה, תן לה את היחס, אחר כך שמולי, אחר כך תלך לתינוק. זה יכול להיות הפוך גם, לא רק בכיוון של האישה, אלא בכיוון של האיש. לכן, אשרי מי ששומע את הדברים האלה ומשתדל לקחת אותם לעצמו, כדי למנוע חלילה וחס ריב ואי שלום בית, אלא אדרבה. אדם משתדל, כמו שתמיד, תמיד הוא נותן את היחס, ימשיך לתת את היחס הזה, ולא יימנע. לפעמים אדם מקבל עלייה בדרגה. היה אברך פשוט, פתאום עכשיו הוא נהיה ראש כולל, או פתאום נהיה עכשיו ראש ישיבה, או משגיח. בחוץ כולם מכבדים אותו. בישיבה כולם מכבדים אותו. למה? הוא יודעים עכשיו את המעלה שלו. אבל משום מה, אצל האישה זה נשאר, הוא נשאר אותו דבר. אז צריך לשים לב, לתת לו יותר מהמנה, מה שהוא רגיל כל יום. ובצורה כזאת, שאדם ישים לב לנקודות הקטנות האלה, כן, אז בעזר השם ישכה, או למשל באים אורחים. אז יש את כל התשומת לב נותנים לאורחים, ובבית אין כלום. לכן הילדים מפריעים. כשבאים אורחים הביתה, הילדים מפריעים. מה קרה לו לילד הזה? כי הוא כך ילד טוב. למה הוא מפריע? כי חסר לו תשומת לב. עכשיו כל התשומת לב הולכת לאורחים, ומה איתו? אז לשתף אותו, להכניס אותו בתוך העניין. בוא, נגיד קוראים לו שלמה, בוא שלמה. הנה, מציג אותו לפני האורחים. שלמה שלנו לומד בתלמוד תורה כך וכך, הוא ילד מצטיין. כל פעם מביא סיונים טובים.
נכון? הוא מחייך, זהו, לא יפריע יותר. פתרת את הבעיה. אדם צריך למצוא את הנקודה, זה הנקודה שמפריעה לו. למה אתם נותנים יחס לאורחים יותר חשובים ממני? או ילד למשל מפריע לה, הורים יושבים ביחד, מדברים, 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 פתאום בא ילד הקטן, מפריע. מה העצה? בוא רגע, אנחנו עכשיו מתייעצים עליך, מדברים עליך. מדברים עליי, זה בסדר. אז הוא עוזב אותם. דבר לבני ישראל ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. שואל מהר"ם אלשיך שתי שאלות. א', למה הוא אומר ויקחו לי תרומה? למה הוא אומר בלשון נסתר, ייקחו לי תרומה? היה צריך להגיד, ויתנו לי תרומה, מה זה ויקחו לי תרומה? גם, מה כוונת רש"י? לי לשמי. אז אומר מהר"ם אלשיך, דבר נפלא, מוסר איך לתת צדקה. הוא אומר, בא מישהו, רוצה לעשות מגבית. אז אחד נותן סכום בשביל שהוא רוצה שיהיה לו עולם הבא. אחד נותן בגלל שהוא מרחם, יש לו רחמים על אותו אחד שבשבילו אוספים את הצדקה. והשלישי, בגלל כבוד שיראו אותו שהוא נותן. זה נתן ככה, זה נתן ככה. הוא מסתכל ביד של זה שאוסף את הכסף, רואה איזה שטר חסר פה. יש 200 שקל? אין, נותן 200 שקל. כביכול להראות לכולם שנותן. אומר, מהר"ם אלשיך, ניתן לך עכשיו עצה, הפסוק, נותן לך עצה איך לעשות צדקה מבלי שתיפגע על ידי כבוד או תאווה או עניין אחר. שיהיה צדקה לשם שמיים. איך יהיה לשם שמיים? כשאתה נמצא בבית וקיבלת את המשכורת החודשית, נגיד קיבלת 5,000 שקל, תפריש 500 שקל בבית, לבד, אף אחד לא רואה אותך. קל לך להפריש? ממש קל. אתה מפריש לשם שמיים? כן, לשם שמיים. מי רואה אותי? אף אחד. רק הקדוש ברוך הוא. אז הוא מפריש אותם לאיזה קופשה. כותב על זה צדקה. אחר כך כשבא גבאי ומבקש תרומה מכל אחד, קל לך לתת את זה. ואתה לא מרגיש שאתה עושה משהו. כאילו זה לא שלך בכלל. כי אתה הפרשת מהמשכורת לתוך הקופסה, אז כאילו הכסף הזה הוא לא שלך. זה נועד לצדקה. רק כשיש לך מישהו לתת לו, אתה נותן לו ואתה לא מרגיש שעשית משהו. אז זה חשוב מאוד. לכן אמר בלשון נסתר, דבר בישראל ויקחו לי. דהיינו בלשון נסתר, כשהם בבית, שאף אחד לא רואה אותם, יפרישו את הצדקה בתוך איזה כיס, ואז כשיבוא, יעשו מקביד בבית הכנסת, שהוא מתפלל בה, או יברך דוד, מזה ייתן, יכול לתת עבור צדקה, וזה יהיה צדקה לשם שמיים. לכן אמר רש"י, לי לשמי, איך תגיע למצב שתיתן את התרומה לשם שמיים? על ידי ויקחו לי בסתר, כשאתה בבית תעשה את זה, ממילא כשתבוא בגלוי, אז יהיה לשם שמיים, אפילו שזה בגלוי. שואל מרן רבי יהודה צדקה עליו השלום, ספרו כל יהודה, שואל, מכל המצוות של התורה לא כתוב לשם שמיים רק בתרומה? ויקחו לי תרומה, לא כתוב ועשו לי ציצית, לא כתוב, ויניחו לי תפילין, לא כתוב ככה, וזה לשם שמיים, רק בתרומה. למה? אומר שהתורה הקפידה שיהיה לשם שמיים כי בונים מזה בית המקדש. ואם בונים מזה בית המקדש, אז כדי שתשרה שכינה בבית המקדש, חייב שזה יהיה לשם שמיים. אם זה לא יהיה לשם שמיים, לא תשרה שכינה. לכן אמרתי, זהרו, ויקחו לי תרומה, לי לשמי, כן? כדי שלא יהיה מצב שלא תשכון הענן על המשכן, שלא תרד חד השלום השכינה, אלא תני לשמי כדי שתשרה שכינה. עוד אומר, ויקחו לי תרומה, זה רומז שאדם צריך לתת צדקה. אבל כמו שבן אדם משתפר בעניינים שלו, משפץ את הבית, קונה משהו חדש, הוא לא תמיד נשאר
באותם בגדים ובאותם רהיטים ובאותו עניין, אלא הוא מוסיף. אז אותו דבר גם בצדקה תוסיף. אבל אומר הרב נפלאות מתורתך, אומר לו, תצערנו זה לא ככה. לעניינים של הבית שלו אדם דואג, אבל כשמגיע לצדקה, אומר צדקתו עומדת לעד. הון ועושר בביתו, ובצדקתו עומדת לעד. בביתו הון ועושר. הוא משתדל שיהיה הכל מדרגה ראשונה. אז למה לא תעשה מדרגה ראשונה גם בצדקה? לפחות תהיה כהנת כפונדקית, לפחות שיהיה שווה. לא מבקשים ממך שיהיה יותר, אבל שיהיה לפחות שווה. אז זה חשוב מאוד, אם אדם ישים לב על הנקודה הזאת, זה נקודה שיכולה לתת לו הרבה הרבה עושר של רוחני. אם אדם תמיד יעדיף את הצדקה על פני, כמו רבי עקיבא וחבריו שבאו לבקש תרומה מאחד שרגילים כל שנה לבקש ממנו, הוא היה עשיר גדול. והוא שומעים שהוא אומר לבן שלו, לך ותחפש מהשאריות של הירקות שיש בשוק, את זה תקנה. אל תקנה את הסחורה הטובה, רק את השאריות. ושוב, את הפירות גם כן, וזה. אמרו, זה האדם הזה, אין לו מה לאכול, מה ניכנס אליו? הלכו, ברחו. אז הוא קרא להם, למה אצלי אתם לא נכנסים? אמרו, מה, שמענו אותך, אומר לבן שלך, תביאו את הזה. אבל לא, זה בשבילי. בשבילי אני מסתפק בזה, אבל לכם אני אתן את הכי טוב. זה דבר נפלא מאוד, הלוואי שנגיע למדרגה הזאת. אבל אפשר, אפשר, אם אדם חושב על זה ומפתח את זה, הוא יכול להגיע למדרגה הזאת. עוד אומר, היום ראש חודש, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מעת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. אומר הרב חנוכת התורה על הגמרא במגילה. משנכנס אדם מביא בשמחה, עוד מעט, עוד שבועיים צריכים לקרוא מגילה. הוא אומר, כתוב במסכת מגילה דף י' ד', ארבע נשים יפהפיות היו בעולם. רחב, אשתר, שרה, ראשי תיבות שלהם זה ראש. כל אלה שמתחילים או ברש, או באלף, או בשין. ארבע נשים יפהפיות היו בעולם. שואל התוספות במקום, איך אתה אומר שהיו ארבע נשים יפהפיות ואתה לא מונה את חווה? היא הייתה עם כל חי, היא הכי יפה. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא שכל הנשים כקוף בפני אדם, בפני חווה. אז איך אתה לא מונה את חווה? צריך למנות את חווה. מתרץ התוספות, בגלל שהיא נבראה על ידי הקדוש ברוך הוא, מעשי הדף של בורא עולם, חייב שיהיה הדבר הכי הכי יפה בעולם. אז על זה לא מדברים. ודאי שהיא הכי יפה בעולם. מדברים על אלה שנולדו מבני אדם. הרי חווה היא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אבל אלה שנולדו מבני אדם, אז אלה הכי יפות. אומר הרב חנוכת התורה, בואו ראה איך כל הדרשה הזאת, הקושיה של התוספות והתירוץ, תמון בתוך פסוק בהלל. אנחנו רואים הלל, כן? אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מי זה אבן? אבן היסוד של העולם. ברוך הבא, כבוד הרב. מי זאת אבן היסוד של העולם? חווה. היא הייתה עם כל חי. והנה, מעשו הבונים. מי אלה הבונים? תלמידי חכמים, הגמרא. אל תקריא בנייך אלא בונייך. מה עשו? לא כתבו אותה. למה? הייתה לראש פינה, היא הכי יפה בעולם. למה מה עשו בה? מרמת השם הייתה זאת. היא נבראה על ידי הקדוש ברוך הוא. היא נפלט בעינינו, יש לך עדיין קושיות. ודאי, אם היא חווה נבראה על ידי הקדוש ברוך הוא, אז על זה לא מדברים. אנחנו מדברים על מי שנבראה מבני אדם. לכן, היא נפלט בעינינו, אין שום פלא, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שלום עליכם.
חודש טוב ומבורך, כל הקהל הקדוש, כל המאזינים. אנחנו נדבר בעזרת השם על פורים, מגילת אסתר. כשנכנס אדר, מרבין בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. בשבת שלפני פורים מקיימים את המצווה היחידה של כל עלמא בקריאת התורה. זכור את אשר עשה לך עמלק. האויב מספר אחד שיש מצווה על כל יהודי למחות זה את זכר עמלק, להיות לו מלחמה ואיבה בעמלק עולמית. נשבע הקדוש ברוך הוא שאין שמו שלם ואין כיסאו שלם עד שימחה שמו של עמלק. פלא גדול. מי זה עמלק? זה מצווה גדולה שאנחנו צריכים למחות, אבל אנחנו לא יודעים מי זה. התשובה היא, רבותיי, עמלק הוא שרו של אדום. הוא השטן, הוא יצא הרע. הוא מלאך המוות. הגורם פירוד בינינו לקדוש ברוך הוא. הוא מצווה עלינו לברר היצא הרע ולכן בפורים עמלק נחלש במפלת המן שהוא מזרע עמלק ולכן משנכנס אדם מרבין בשמחה למה? אומר החידוש הערים מה שדוד המלך אמר פיתחת סקי ואתה זרני שמחה. בחודש אדר זה למלות סקים, פיתחת סקי ואתה זרני שמחה. ומתחילים לשמוח עד מתי? כמובן עד אדר הבא. אבל זה הזמן להתחיל למלות את הסקים, שמחה שיספיק לכל השנה. כי הנשק הכי חזק של השטן עמלק שהוא היצע הרע להכניס עצבות ולהשבית השמחה שהיא תכלית האדם עבדו את אדוני בשמחה ובואו לפניו ברננה לכן ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון וכה דרשו חזל אורה זו תורה, שמחה זה יום טוב, ססון זה מילה, עיקר זה תפילין. שואל הגאון רבי יהודה צדקה וגם השפתמת, הרבה מגור, מדוע לא כתוב בפירוש אורה, יום, תורה, יום טוב, מילה ותפילין? למה צריך לכתוב דבר ולהסביר מה זה? כי כל מעלת הפורים והשגתו של פורים בהסתר. אסתר מהתורה מניין, ואנוכי אסתר אסתיר את פניי ביום ההוא. והאסתר מרובה על הגלוי. ימי הפורים מכילים אוצרות פז של השגות וקניינים. אדם קטן ושפל מול אורות עליונים ועצומים. רבנו אריזל אומר, שערת הפורים יותר מכל המועדות, ותתחדש אותה הערה בכל דור ודור לעולם, לנצח. אותה הערה שהייתה בפורים תמשיך כל הזמן. הערה הזאת אומר רבנו אריזל, לא הייתה לה. שום דרגה לא בשבת
ולא בימים טובים, אלא בפורים בלבד, הפלא ופלא. הרמב״ם כותב, כל הספרי הנביאים והכתובים עתידים להתבטל, חוץ מאסתר, מגילת אסתר, שזה כמו חמישה חומשי תורה, וכל המועדים עתידים להתבטל חוץ מפורים, כמו שכתוב, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם. והטעם, מה הטעם באמת שזה כך? כמו חמישה חומשי תורה, לא יתבטל. כל הנביאים הכתובים יתבטלו וזה לא. כי זה הזמן שימחה שמו של עמלק, השטן, ויהיה כיסאו שלם ושמו שלם. ועוד טעם, כי בכל החגים היו הניסים גלויים כמו יציאת מצרים, ניסים ונפלאות, כולם ראו, וחנוכה גם כן היו ניסים גלויים, אבל בפורים הכל הסתר, הכל נסתר, ומתוך ההסתר נתגלתה ההשגחה הפרטית וכל האורות הנשגבים שבטבע מתגלים ביום הפורים. הפחד יצחק, רבי יצחק הוטנר, אומר, פורים זה כמו כיפורים, יום אחד האריכת, לא נאריך בזה כל כך, אבל אומר, זה דבר אחד, מה שהיה בכיפור היה בפורים, רק במצב הפוך ונהפוך הוא. בפורים מתחפש כל אחד משהו לזכות בדין, יום כיפור מתחפשים למלאכים, זה אותו דבר. וגם כן בפורים, יום כיפור מצווה לאכול בערב כיפור, ביום פורים צמים לפני כן, בפורים אוכלים, זה ונהפוך. בפורים יש, ביום הכיפורים יש שעיר לעזאזל, בפורים יש את המן לעזאזל, אז מצב דומה. ביום הפורים קיבלו את התורה, את לוחות השניות, ביום פורים הם הדור קיבלו את הלוחות, את התורה ברצון, זה אותו הדבר. הזוהר הקדוש אומר, פורים יותר גדול מיום הכיפורים. מי שיכול להבין, פורים מעלתו יותר מיום כיפור. ולעתיד לבוא, יום הכיפורים יזכה להיות כמו פורים. אז המעלה של פורים היא יותר גדולה מיום הכיפורים. איך יכול להיות? מי יכול להבין זאת? אלא רבותיי, התשובה פשוטה. ביום הכיפורים, שברוך השם, עם קדוש זוכה להיות דרגת מלאכים, מה הפלא? נמצאים כל היום בית הכנסת, בצום, בתפילות, תחנונים הקדוש ברוך הוא, מי יעשה עבירות? שטן לא שולט ביום הכיפורים, אז אין מצב. אבל בפורים, שזה שאנשים נמצאים ממש ממש בתחפושות, בגשמיות, בכל מיני שגעונות, אז וצריך האדם לשמור על עצמו ביום הפורים, ביום ההוללות הזה, שאנשים רואים זה כמו הוללות, ואז אדם צריך להתחזק ולהיות קדוש, וזה מעלה גדולה. פורים, לקדש את החומר, זה הרבה יותר מאשר יום הכיפורים. אבל כמה שפורים זה דרגתו, מעלתו גדולה מאוד, כך הסכנה שלו היא גדולה מאוד. מפני ש...
כל הבעיות, הקלקולים שיש בנוער וכדומה, זה מתחיל בפורים. העישונים, אלה שם עשנים, זה מתחיל בפורים. החוצפות, זה מתחיל בפורים. כל מיני דברים כאלה, סכנות, פיצוצים, פיגועים, כל הדברים האלה מתחילים בפורים. למה? כי היום הזה הוא יום גבוה, מעלתו מאוד גדולה, יום קדוש. היה אחד שהזיק בנפץ, ככה, איזו אישה שהפילה פעם חמישית, השם ישמור, הלך לאיזה רב, אדמור, אמר לו, כבוד הרב, אני עושה תיקון, הוא אומר, איזה תיקון, מה אפשר לעשות לך? אתה לא יודע את האישה הזאת, מי זאת האישה הזאת? היה אחד, שלא אחד ולא שניים, צערנו, אבל מה שאני מכיר, שמישהו עם נפץ, שחק בנפץ, עין אחת הלכה. היה לפני, ממש, לפני פחות משנה. גם היה עוד מקרה. ממש, אנשים משחקים באש, ביום הפורים, כמה נפגעים וכמה בעיות. זה, כל זה, כיפורים, הוא בדרגה גבוהה מאוד, מעלתו גדולה. הרב חידה, עליו השלום, אומר, אלמלא שמרו הפורים כראוי, מתוך תורה ויראה, היו מיד נגאלים. לכן, החסידים משכימים באשמורת להתפלל, קמים מוקדם, מתפללים ומתחננים לקדוש ברוך הוא. למה? כתוב, כל הפושט יד ביום הפורים נותנים לו. והרי כתוב, ויאמר לה המלך, מה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך ותעס. מי זה המלך? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מדבר, מה כנסת ישראל, מה שאלתך ומה בקשתך. אז זה הזמן שהוא עת רצון גדול, שאדם יכול להשיג השגות גבוהות מאוד. הייתה אישה אחת, שלא, הבת שלה התבגרה ולא מצאה שידוך, הלכה לרבנו חיים ויטל. חיים ויטל אמר, תלכי לרבנו אריזל. הלכה לרבנו אריזל, כל הפושטים נותנים לו. הלכה לרבנו אריזל, נתן לה כסף. אמר, לא, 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 לא את זה. בכל זאת לקחה ואמר לה, מה בגורל הבת שלו. זה יום קדוש, כל הפושטים נותנים לו. ופלא גדול, רבותיי, כל המגילה לא מוזכר אפילו פעם אחת שם השם. איך יכול להיות? לא כתוב שם השם. אלא, ועוד, הסיפור המגילה נראה טבעי ביותר. לא רואים שום נס, לא רואים כלום. למה? מה היה? אספר לכם בקיצור. המלך מעניש מי שמסרב לפקודתו. דבר פשוט. ולוקח כמובן אחד במקומה, זה דבר טבעי, ושיש לו תמיד מי שחותר נגדו, דבר טבעי, ועונש מוות למי שנתפס, גם דבר טבעי, וגומל טוב למי שעושה עמו חסד, מי שמציל את החיים שלו, וממלא רצון המלכה, זה כל הסיפור של מגילה. אז איפה הניסים פה? דבר פשוט. אלה רבותיי, קוראים איזה מגילת אסתר. מה זה? זה סתירה, מגילה זה גלוי. אסתר זה נסתר. גילוי האסתר. העבודה שלנו לגלות מתוך הדבר שנראה טבעי, נגלה את השגחת השם יתברך. כל הפורים והמגילה והתחפושות לגלות את הקדוש ברוך הוא מתוך האור הנסתר. שאדם לא רואה, לא רואה כלום, שגעונות, שטויות. משל, אומר הרבי מסלונים, משל נפלא, רוצים לעשות כתר של המלך במזרח הרחוק. שם האומנים, יש להם אבנים טובות, והבעיה איך להביא את זה, לא היה מטוסים, לא היה מרחבים מוגנים,
וכרכרות, עגלות, איך מביאים את הכתר הזה ולא יפלו השודדים והמורדים בעיניהם בכתר הזה? מה עושים? פשוט. לקחת עגלה הכי הכי שנה, הכי פשוטה, הכי בלויה, ולקחת כל מיני בליות בדברים, בגדים, בלויים וסחבות, לשים שם ככה זבל. אף אחד לא יחלום שפה מתחת לזבל הזה יש כתר המלך. ככה רבותיי. היום הגדול הזה, איך יכול להיות? איך יכול להיות יום כזה קדוש, שגעונות, שטויות, הוללות, זה יום הכי הכי מופקר. איך יכול להיות? בגלל קדושתו ומעלתו, הוא מוסתר, לא רואים, לא מכירים את האור. רק צדיקי העליון. היה סיפור מעשה בנכד של הבעל שם טוב, אבי ברוך מביז'יבוז. ילד קטן, נכד. הקטן, הנכד הכי קטן שלו. ובא, התפרץ לחדר של, של הרבי, וסבא שלו, כשדמעות על חייו, בחיות, סבא, סבא, מה יש לך? למה אתה בוכה? אומר, אני שיחקתי משחק של מחבואים, ואני עם חברים, ומצאתי מחבוא מסתור, טוב, ממש טוב, וכבר הרבה שעות, אני מחכה במחבוא, שיחפשו אותי, ואף אחד לא מחפש אותי, ואני ככה נמצא שם, בוכה, הוא פגוע, למה לא מחפשים אותי? אז התחיל לבכות, הסבא הרבי מברוך מביז'יבוז, גם הוא בוכה. אומר לו, סבא, למה אתה בוכה? אני יש לי על מה לבכות, אתה למה אתה בוכה? מה יש לך? אז הוא אמר, אני בוכה, כי גם הקדוש ברוך הוא בוכה. גם הקדוש ברוך הוא משחק איתנו מחבואים, הוא מסתיר את עצמו, הוא מסתתר. והקדוש ברוך הוא מבקש, וביקשת משם את השם אלוקיך, ומצאת כי תדרישנו בכל לבבך ובכל מאודיך. הוא אומר, למה לא מחפשים אותי? הקדוש ברוך הוא אומר, למה לא מבקשים אותי? אני מסתתר, אבל למה לא מחפשים אותי? וזה העניין של הימים הנפלאים על היום הפורים. הכל אסתר, ואנוכי אסתר אסתיר את פניי ביום ההוא, מכאן אסתר מן התורה. הקדוש ברוך הוא נסתר, אסתר בתוך אסתר. והקדוש ברוך הוא מבקש שאנחנו נראה את הקדוש ברוך הוא בתוך האסתר הזה, בתוך הטבע הזה של, של המגילה. ולכן במגילה לא כתוב שם השם, אבל כתוב המלך. הכל נסתר. כל המלך שכתוב למגילה זה מלך מלכו של העולם. הגאון מווילנה אומר, משל לבן המלך, בן מיוחד, מיועד ליורש העצר, והוא נתנו עיניו כמה סתנים, שרים, לקלקל אותו כדי שלא יהיה ראוי להמשיך את, את המלכות. מה עשה המלך? הבריח אותו לאיזה מדבר, אין שם בני אדם שיכולים לקלקל אותו. שם יתבודד לו ושם יתחיל לעשות חשבון ויגדל שם. אבל שם חיות טרף, כל חי תויער בתוך המדבר. מה עושה המלך? שולח חיילים מסתתרים. וכל איזה דוב שמנסה להתקרב לבין המלך, פתאום באים חיילים, טח, טח, ככה הורגים אותו, ועוד. הוא אומר, איזה מזל יש לי, איזה. והוא לא ידע שהמלך מאחורי זה. המלך שלח את החיילים שלו, הוא שומר אותו. מה אתה חושב? שמישהו הרג אותו במקרה? ככה אומר הגאון מווילנה. כאשר עם ישראל נהנו מסעודתו של אותו אחשוורוש. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא שולח את המן, את הגזרה הנוראה, להרוג לבן לשמיד, ולמה? כדי שעם ישראל ישובו. ישובו על חטאם, חטאם. גדולה
הסרת הטבעת יותר מתוכחתן של 49 נביאים. ואז נולד נס ההצלה. מהו הנס הראשון? שנהרגה ושתי. כבר מתוך הגזרה, מתוך החטא הנורא של נהנו מסעודתו של אחשוורוש, שמה כבר הקדוש ברוך הכין כבר תרופה למכה. כבר ושתי מתה, נהרגה, בגלל, כדי שהקדוש ברוך הוא יכשיר את השטח שעם ישראל יחזור בתשובה. החתם סופר כותב, הנס הכי גדול של היה בכל גילת אסתר, מדוע סירבה ושתי לפרוצה להפיע כדרכה? מדוע? מה הפלא? מה הנס? הרי יש טענת אונס שנתמלה כל הצרעת או צמח לזנב. מה יש אונס יותר גדול מזה? יכולה להגיד, ספר את זה, והמלך ודאי יצדיק את זה. אבל מה היא אמרה? כאשר השליחים האלה הגיעו, אז היא אמרה, מה? המלך הזה? זה מלך? זה שפל שבשפלים, שומר הסוסים. מאיפה לקחתי אותו? מעורבה לקחתי אותו. זה יגיד לי מה לעשות? יגיד לי שאני יופיע כאן? ככה. אני בת מלאכים. הייתה בת בלשצר בן נבוכת נצר. מה זה הדבר הזה? למה היא מתחצפת? תגידי, יש לך סיבה שאת לא יכולה לספר, תספר לו אחר כך. ותגידי לו ותגיד לה כל הכבוד, ישר כוח. זה נס גדול. קדש בחוסם בפיה כדי להתחצף, להעיז פניה, הכל כדי להכין את, את הרפואה, את הגאולה. באמת, מי נתן את העצה הזאת להורגה? בלי משפט נגד כל השרים, זה היה המן. ומה המטרה שלו? היה כדי להכניס את הבת שלו למלכה. וכמובן שהמלך נכנס לדיכאון, וואי, כזו בת מלכים, הרימה אותו. והיום אמרו לו, נערי המלך משרתת, בקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. ומתוך 127 מדינות נבחרה אסתר, שגדלה יתומה. לפי שמואל הייתה בת, בגיל 80. לפי הרבנן הייתה בת 75. איך? כל התנאים, בתולה, טובת מראה, ולא שום ייחוס. לא היה לא נערה, לא בתולה, לא ייחוס, לא, שום דבר. אבל, ולא רק זה, לא הגידה מולדתה, מה שמביאה אמא מולדת שלה, כלום. בעל המלך פגישה, השואלים, נו, מה, מי שהאבא שלך? לא עונה, לא אומרת. מי מה שלך? לא עונה. מי זה עדת? לא עונה. אמר לה, בסדר, בסדר, הצלחת בטסט, עברת, עברת את זה, את, אני בוחר בך, בסדר. זה, זה, זה דבר כל כך, מיד היה צריך להרוג אותה, תזרוק אותה, אם בן אדם נפגש עם, עם אחד בשביל שידוך ולא עונה, לא, מיד זורק אותה, קם והולך, מה, מה זה, מה זה הדבר הזה? הרי זה רואים נס כזה גלוי, זה בסדר, בסדר. ותלקח אסתר, מה זה ותלקח? בכוח היית בורחת, בחרו בה וערחו, חיפשו אותה, מחפשים אותה, ואחרי הרבה חודשים המלאך מגלה אותה. מגלים אותה, עוד פעם בורחת, עוד פעם מחפשים אותה, ועוד פעם. והמלך אומר, איפה היא? אנחנו לא יודעים, הוא ברחה, לא יודעים איפה היא, עד שתפסו אותה, הביאו אותה בכוח. רבותיי, זה נשמע נורמלי. זה נשמע נורמלי. מה זה? המלך? 127 מדינות? לקחת את החצובה הזאת? איך יכול להיות? הכל מת השם, התברך. הכל, הקדוש ברוך הוא, איכשהו מצמיח אישועות. הגאון מבינה אומר שבאמת
היא הייתה, הגמרא אומרת, שהייתה מכוערת הייתה. אבל חוץ של חסד משוך עליה. אומר, איך יכול להיות? איך יכול להיות? מה? כתוב, טובת מראה. אז כתב, נסביר את זה בהמשך. ומרדכי יושב בשער המלך. וכולי. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. מרדכי, למה אתה דואג? יש לך אחות בית המלך, המלכה, זו הבת שלך או האישה שלך, מה אתה דואג? אלא מפני שידע מרדכי כי יש פה גזרה על החטאים, על שנהנו מסעודתו של אחשוורוש, על שכמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, השתחוו לצלם, עבודה זרה. יש חטאים, מה זה יעזוב באחות בית המלך? לכן הוא דאג, עד שיעשו תשובה וישובו מחטאם. ומרדכי שלח את אסתר לאסתר לבוא אל המלך, להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ותאמר אסתר, כל עבדי המלך, אשר לא יקרא אחד דתו להמית, לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב ואני לא נקראתי, זה יהיו 30 יום. וכנראה בכל יום הוא יקרא לי, ויש, זה לא כל כך דחוף, יש עוד 11 חודש לביצוע הגזרה. אז מה הדאגה הזאת? מה הדחיפות הזאת? אני הולך להסתכן. אם היא תלך בלי הזמנה, יארגו אותה. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מחריש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ואת תובד אביך תובדו. פלא רבותיי, מה כזו תגובה חריפה? היא לא אמרה שהיא לא תלך, אמרה זה בסדר, אני אעשה את זה, אבל לא דחוף, אבל זה סכנה, תחכה, עוד מעט יקרא לי, כל יום צריך לקרוא לי. לא, מה את מתחמקת? מה אתה רווח ועשה עמודי מקום אחר, לא צריך אותך. למה ככה לדבר? היא לא רוצה להימלט. אלא רבותיי, מרדכי חינך אותה, תשמעי, אם אני אומר לך משהו, תשמעי בקול הרב. הרב אומר, צריך לשמוע. כל תירוץ זה נחשב להתחמקות. אף שהיא המלכה. את המלכה, נכון, אבל אני הרב שלך. אם אני הרב שלך, את צריכה לשמוע. האלשיך הקדוש אומר שמה זה, את או בית אביך תובדו? מה זה את או בית אביך? מי זה בית אביך? היא הייתה יתומה, אומר האלשיך הקדוש, שהייתה נכדה של שאול המלך. בית אביך זה שאול, שהיה צריך להרוג את מלך עמלק, אגג, הייתה צריכה להרוג אותו. ונכשל באותו לילה, אגג בא על שפחה ונולד המדתה, הסבא של המן. ולכן, כל בית אביך חסר תיקון, הפגם הנורא הזה, שהם יכלו להרוג את עמלק, את הגג הזה, ולא הרג אותו, חמל עליו. ולמה? למה עשה את זה? הוא עשה את זה מפני שהוא פחד, רצה להציל את עצמו. אז אומר לה, אסתר, תשמעי, את צריכה עכשיו לתקן את מה שעשה הסבא שלך, את צריכה לתקן את זה, למסור נפש, נכון שלא הגיע הזמן, דווקא בגלל זה, את צריכה לעשות משהו נגד הטבע, ולהיכנס במסורת נפש, ולבטוח בהשם נגד מה שהסבא שלך עשה, ובזה את תתקני את מה שהוא עשה. הסכימה, אמרה, טוב, טוב, טוב,
טוב הרב, כבוד הרב, אני מקבלת. לך, כנוס את כל היהודים. וצומו עליי, שלושה ימים ושלושה לילות. וגם אני, ונערותיי יצום כן. מה זה קשור לכולם? למה מסכנים יצום? מה זה קשור? התשובה? כי אמרנו שזה לא, זה לא הבעיה שלה. הבעיה שלה בדבר אחד, שצריכה למסור נפש, בשביל הסבא שלה. אבל הבעיה שעם ישראל חטאו כשנהנו מסעודתו של אותו אחשוורוש. למה הם עשו את זה? הם פחדו גם כן. הם פחדו שמה יגזור עליהם גזרות. אחשוורוש, זו הייתה פקודה, כולם צריכים לבוא. והכל בקשרות. אבל זה חטא. היו כל כלי המקדש וכו', לא נאריך בזה. כדי לתקן את זה, שלושה ימים ושלושה לילות לא לאכול כדי לתקן את אותו מאכל שאכלו. זה מאכל כשר, אבל זה סעודה של רשע, וזה היה בדבר שנגד עם ישראל, נגד התורה. ואם בתחילה הייתה התכוננה כדי להופיע לפני המלך, שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים, עכשיו איך היא מתכוננת? עכשיו שהיא לא נקראה, לא קיבלה הזמנה, איך היא מתכוננת? על ידי לצום. 70 יום רצוף צמה הכלה הזאת, הנערה, היא לא נערה, אבל אמרנו, המלכה הזאת, היא צמה 70 שעות וצריכה להופיע בפני המלך. איזה פנים היה לה. כשהגיע, פתאום המלך מסתכל איזה מפלצת מוכערת שם, ומיד כבר נתן הוראה ללכת להרוג אותה. מה זה? בלי הזמנה, בלי כלום, תראה איך היא נראית. ככה נראית, למה? כי באמת 70 שעות ורק בוכה והיא מתחננת, מופיעה ככה, ככה מופיעה למלך. אבל הקדוש ברוך הוא גדול, שקר החן והבל היופי, ישעיה את השם להתעלל. הקדוש ברוך הוא שולח שלושה מלאכים. אחד החזיק לה את הצוואר, הצוואר שלה הנפול, החזיק לה, אל תיפלא ככה, מחזיק לה את הצוואר. השני הביא איזה צבע טמבור, חוט של חסד מרח לה על הפנים של החסד. והשלישי היה צריך להאריך את שרבית הזהב שיגיע אליה כדי שתיגע בשרבית הזהב. ותסחן בחסד בעיני המלך. אז מובן למה הייתה נהלת מכוערת. מה לעשות? 70 שעות, זה ככה צריך להתכונן. מה, את לא צריכה לצום, את פטורה, לא, לא. צריכים לצום, להתחנן, אבל איך את תיראה? אל תדאג, קדוש ברוך הוא נותן חן וחסד, הכל יהיה בסדר. ויאמר המלך, מה שאלתך אסתר? אחרי סוף סוף נכנסה כבר, נו בסדר, יפה, נתן לה, בבקשה. מה שאלתך? מה בקשתך? מה דחוף כל כך? מה עכשיו באת? מה? עד חצי המלכות, והיא נתן לך איזה מציאות חן. אז תנו, תגידי, תספרי כבר מה הבעיה. לא. ותאמר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשיתי לו. לא נאריך בזה, מה זה עשיתי לו? מה, עשית כבר? מאיפה את יודעת? שבחל... כבר הכינה משתה וכבר תבוא והכל... יש אומרים שזה היה, יום טוב, וביום טוב אסור לעשות... אוכל לגוי, ולכן הייתה צריכה לעשות כבר לפני זה, לא נאריך, יש בזה דברים יפים. כן? אז הוא אומר, בסדר. מהרו את המן ואל המשתה. בסדר. ושוב, המלך שואל לאסתר, מה שאלתך ונתן לך? ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעס. הייתה צריכה מיד לבקש. עכשיו פעם שנייה כבר, מה שאלתך? נו, יאללה, תבקשי כבר. לא. מה היא מבקשת? ושוב, אסתר, פעם שלישית. שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, יבוא והמלך והמן אל המשתה אשר עשר מחר. עוד פעם מחר. למה דוחה? למה? יש לך הזדמנות. מי יודע מה יהיה? לא. מחר. המלך לא כועס. בסדר, בסדר. אסתר, מה שאת מבקשת, הכל בסדר. למה באמת עשת את זה? אז... הגמרא אומרת, כיוון שהם התייאשו, אמרו, וואי, הנה המלכה, כבר תסדר את העניינים, פתאום רואים שהמלכה בכלל, היא כבר נפגשה איתו, ומצאה חן בעיניו, והיא בכלל לא מדברת על זה, ועוד מזמינה את האמן, ומה, אמרו, כמה, חבל הזמן, אין לפתוח באסתר הזו, האסתר הזאת לא יוצא חר ממנה. אז כל זה עשתה כדי שהם
ימשיכו להתפלל, להתפלל, לא לפתוח באסתר. ויצא המן שמח וטוב לב, וקראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן חמה. למה? דרך אגב, למה כל כך, זה כעס שלו? הרי יש לו כל כך הרבה שכולם משתחווים לו. מפני שמרדכי היה לו בנעת שלו את החוזה, שהוא עבד, אמן, הוא היה, התחייב להיות עבד שלה, שלה, תמיד היה מרים את הרגל שלו, אה? את העבד שלי. הוא לא יכול לראות את זה. לא נעריך בזה. ויבא את אוהבה ואת זרש אשתו, ויספר להם את רוב עושו ורוב בנה וכל השק, כדי לו המלך. אף לא הביאה אסתר, כי אם אותי והמלך, וכל זה איננו שווה לי, בראותי את מרדכי יהודי שלא יכרע ולא ישתחווה. ותאמר לו זרש אשתו, יעשה עץ גבוה. 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויתב הדבר לפני המן. בלילה הוא נדדה שנת המלך. ויאמר לאבי ספר הזיכרונות. המלך היה מתהפך מצד לצד. מה קרה? חולם חלום. מה החלום הזה? היה רואה איך שהמן בא, חותר מהכיסא שלו ומבקש להרוג את המלך. ופתאום מתעורר עוד פעם, ויקץ וישם וחלום שנית. עוד פעם, הנה המן בא, לוקח לו את הכיסא, רוצה להרוג אותו. כולו מזועזע, ועוד פעם. ונדדה שנת המלך. הוא לא יכול להירדם כבר, תשמעו כזה דבר. ואז הביא את ספר הזיכרונות. וקרובי המן, הם היו סופרי המלך, היו קוראים, והם היו רואים את מה שמי הציל את החיים של אחשוורוש, היו מדלגים על זה. מה הקדוש ברוך הוא עשה? נס גדול. עשה ויהיו נקראים לפני המלך. התחילו כבר ככה לבד לשמוע את הקולות האלה, כתוב שמרדכי הציל את החיים שלו. ואז אותו רגע, ויאמר, מה נעשה לאדם הזה שהוא הציל את החיים שלי? טוב, אומר, ויאמר, שומע קולות בחצר, מי בחצר? ויאמר, המן. והמן בא. בא לחצר לומר למלך לתלות את מרדכי היהודי. ואז מתחילים לראות כאן את הניסים הגדולים. אם אסתר הייתה מגדת כבר במשתה הראשון, וכל שכן לפני כן, הייתה כן לא היה שומע בקולה. רק אחר כך, וכאנחנו רואים, וחמת המלך שכח, זה לא מעניין אותו מה קורה, הוא הולך להרוג עם שלם, זה לא מעניין אותו. מעניין אותו הוא. אז שואל המלך את המן, מה יעשה לאיש אשר המלך חבץ בקרו? אז מה אומר? יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וזו אשר לך ועליו המלך. וכמובן בדרך, הבת של המן רואה, בדיוק היא הייתה בטוחה שזה אבא שלה, הוא שרוכב על הסוס. ומי שמוביל זה מרדכי. אז זרקה איזה עבית של בית הכיסא, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, ובדיוק נפל לו על הראש, הראה את הדבר כזה, הפילה את עצמה, וזה מה שכתוב, אבל בחפוי ראש. אז כאן רואים של מסירות נפש של שנגד הטבע מה שאסתר עשתה. המן כעס על מרדכי לתלות את, הוא בא כדי לתלות את מרדכי. בדיוק ביום הסעודה. ביום הסעודה, למעשה היא אמרה לו שהוא הזמן על הסעודה. ביום הסעודה. ביום הסעודה, אם היה כועס יום קודם, היה חשברות נותן לו רשות להרוג את מרדכי. מה אכפת לו? מה? כי זה היה פקודת המלך. שכולם צריכים להשתחוות אליו. וכן מה שחלם אחשוורוש, זה מה שנגזרה, שנדדה שנתו, אם היה למחרת,
היה נותן את האישור לתלות מרדכי. ואם פרשת הכבוד לרחוב על הסוס המלך יום קודם, לא היה בונה את המן את העץ ולא היה מקום למה שאמר חורחי בונה. או מרדכי לא הכרע ולא השתהווה. כולם אצבע מאשימה, החרדים האלה, כל בגללך, מה אתה יותר? יותר גדול מיעקב אבינו, אשר השתחווה 8 פעמים לעשיו סבו של עמלק, סבו של אמן. מה אתה עושה? תראה, בגללך, תראה עכשיו הולכים להרוג את כל היהודים. מה מרדכי עונה? מרדכי אומר, לא, זה לא בעני השם. זה בגלל שאתם נהניתם סעודת של אחשוורוש. רגע, מתי זה היה? זה היה לפני 9 שנים. 9 שנים, אתה מזכיר לנו עוונות ראשונים, באמת. כולם עושים צחוק מזה. אתה גרמת לכל זה. אז כשנהנו מסעודו של אחשוורוש, היו 18,500 איש יהודים שישבו ביום השבת קודש בסעודו של אחשוורוש. ועל זה מרדכי מזכיר להם, זה היה לפני 9 שנים. ותשלח אסתר אל מרדכי, מה זה ועל מה זה? כשסיפרו לה שהוא בשק ואפר, היא לא ידעה כלום. לשאול האם זה בגללך, אומרים שזה אתה השם, זה נכון? אומר, לא, את אשר קראו, זה לא בגלל זה, בגלל שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. וכו'. אחרי שהגיעה במשתה השני, וסיפרה לו את מהגזרה, ויום אחשוורוש, מי הוא זה ואיזה הוא, השם לאו לי, בוא לעשות כן. רשע מרושע. אתה לא יודע? אתה נתת את הבת לאמן כדי להרוג, לאבד ולהשמיד, אתה אומר, לא יודע, מה, מי זה היה? מתי זה היה? הוא לא ידע כלום, כלום. איך יכול להיות? מה, איזה משחק זה? אלא רבותיי, יש כאן דבר עצום. דבר עצום. אמר, אמן הרשע, הוא אמר לאחשוורוש, יש לי רעיון אדיר. העם הזה ישנו עם מפורד ומפוזר בין העמים, ודתיהם שונות מכל העמים, ודתי המלך אינם עושים. תשמע, זה עם משונה. אני רוצה להציע לפני אדוני, אחשוורוש, רעיון אדיר. בואו נעשה אחדות לאומית. שיפסיקו כבר כל הפירוד הזה, מה לעשות? בואו נעשה מצב שכל היהודים לבטל מהם את השבת, את החגים, את הדת שלהם, את התפילין, ושיהיו כמו כולם. אחשוורוש אמר, איזה רעיון גאוני. הוא אומר לו, ואני מוכן לתת מקדמה לכל המיסיונרים, פסיכולוגים, פסיכיאטרים שהם יפעלו לממש את הגזרות האלה, אני מוכן לתת מקדמה, 10,000 כר כסף. אמר לו אחשוורוש, מה? אתה לא מתבייש? אני חסיר לכסף? כזה רעיון גאוני? הנה העם, הכסף והעם נתון לך. תעשה בהם כתוב בעיניך. בבקשה, תעשה. אבל המן הזה, הוא לא עשה כך. זה מה שהוא סיפר לאחשוורוש. למה הוא עשה? הוא כתב שם להרוג, לאבד ולהשמיד. באמת, הוא התכוון, הוא אמר לו להשמיד, לאבד הכוונה את הדת שלהם. אבל הוא כתב שם להרוג, לאבד, להשמיד כל היהודים. זה הוא לא אמר מה שהוא עשה. כי הוא קראת את הבת והוא עשה מה שהוא רצה. לכן זה נפלא רבותיי. מיד כתוב, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון וקל. מה הקשר? מה הקשר כאן? תורה, יום טוב, מה, תפילין, מילה, מה זה קשור? בפורים לא הייתה גזרה הדברים האלה. כן הייתה גזרה. המן, את זה הוא ירצה לבטל. את התפילין ואת היום טוב ואת השבת ואת המילה, הכל הוא רוצה לבטל. ולכן אחרי זה ליהודים הייתה אורק, באמת שהם, ולא רק זה. גם אחרי וכל היהודי, כי נפל כל, וכל המתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. מה זאת אומרת? היו פוחדים. כולם רצו להיות, אומרים לו, לא, אנחנו יהודים, אנחנו יהודים, רוצים להיות יהודים. עכשיו רבותיי, איך יכול להיות
שהוא שכח מי שהציל את החיים של אחשוורוש, הוא שכח, ממנו, לא נתן לו כלום. איך יכול להיות דבר כזה? והחכמה עשה לו סיבוב באמסוס, זה השכר שלו, הסיבוב. מה הדבר הזה? אלא באמת האמן הזה הוא כתב, זאת אומרת, הוא סיפר למלך ולכל אלה, הוא סיפר שהוא עשה את זה, שהוא הציל את המלך. ולכן אחרי הדברים האלה גידל המלך את אמן. למה? כי הוא אמר שהוא הציל אותו. חכם מתברר זה לא נכון. אז צריכים עוד להבין עוד דבר, ש איך יכול להיות כתוב ש אחשוורוש אומר ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך וחתום בטבעת המלך, כי כתב אשר נכתב ונחתם בטבעת המלך אין להשיב. מה לכתוב? יש כולם, יש להם מכתבים מוכנים, תהיו מוכנים ליום הזה להרוג, לאבד, להשמיד. ואין מצב להחזיר את המכתבים האלה. אבל אתם תכתיבו. מה תכתיבו? תכתיבו שאתם מה שאתם רוצים. מה יכתיבו? יכתיבו לא. טעות. אנחנו צריכים להרוג אתכם, תחכו. אז קודם התכוננו, כתבו, קיבלו מכתב, צריכים להרוג את היהודים. עכשיו לא, לא, לא. אתם תחכו, אנחנו נבוא להרוג אתכם. מה זה משחק? אז היה צריך להיות הפגנה המונית, אחד הורג את השני, הם כבר מוכנים. איך זה? איך מבטלים את המכתבים הקודמים? זה שאלה. השאלה השנייה, אומר אור החיים הקדוש, איך יכול להיות שמרדכי ואסתר יבקשו להרוג את העם של אחשוורוש? מספיק שלא יהרגו אתכם ותהיה את הגזרה, אתם רוצים להפוך, להרוג אותם? 75,300 ועוד 500 בשושן, להרוג אותם, מה הם עשו? הם לא עשו כלום. למה להרוג אותם? ועוד המלך נותן יד לזה? איך יכול להיות? אז יש כל מיני תירוצים, אבל התירוץ, הדבר היפה ביותר, שבאמת היו שני מכתבים. מכתב לפקידים הבכירים ומכתבים להמון העם. להמון העם כתוב יהיו נכונים ליום הזה, לא כתוב מה. במכתב השני היה כתוב פירוט, אבל לא לפתוח את זה, רק שיגיע העת. אז בינתיים אף אחד לא יודע כלום. יודעים שצריך להיות משהו. עכשיו בא המרדכי וכמובן ביטלו, לקחו את כל המכתבים האלה. ואז הוא כתב, אי אפשר להשיב, אבל לא כתוב, הם לא יודעים מה כתוב, לא יודעים שום דבר הפקידים. אז אלה מה של הפקידים, לקחו להם את זה. ואז המלך נתן להם רשות להרוג. למה להרוג? ועוד, הסתומת לו, טוב, אבל מה נעשה בשושן? טוב, יאללה, גם שושן תלכם עוד יום אחד, יאללה, תהרגו, תהרגו. מה זה? למה להרוג? רבותיי, שימו לב, כאן המן, הוא לא היה, הוא היה כמו הרשע הזה, הרוסי הזה, כן? הוא היה אנטישמי, היה שונא את אחשוורוש, חותר אליו ורוצה להרוג אותו, את אחשוורוש, רבותיי. אז יש לאמן הזה הרבה מפלגה אדירה. צריכים, זה לא מספיק שתהרגת את האמן, יש הרבה האמנים שנשארו. ולכן היה חייב להיות שהמן למרדכי היה צריך לכל אלה החסידים של המן, כל אלה האנטי אחשוורוש, הם צריכים להרוג אותם. זה אחשוורוש עשה את זה על ידי חיינים שלו, ולכן אף יהודי לא נהרג. מפני שזה היה מהמלכות, מטעם הצבא, עשו את זה בצורה נפלאה. רק דבר אחד, נסיים בזה, הרב מאיר שפירא מלובלין, אומר דבר מתוק. אומר, תראו את המן שהוא באמת כזה רע. המן עשה דבר טוב. למה? אמר שהנה דתי, ישנו עם מפורד ומפוזר בין העמים, ודתיהם שונות מכל עם.
אומר, מאיפה החגים של היהודים? מאיפה? מכל העמים שגזרו עלינו גזרות, מזה נולד חג. תראה, פרעו, מה הוא עשה? אז נתן לנו את פסח. היוונים, מה הם עשו? הם גזרו גזרות, נתן לנו את חנוכה. ואומר, אבל אתה המלך, ודעתי המלך אינם עושים. אתה ממך, אין שום חג. מה עושים כדי שיהיה חג גם כן ממך? אז אומר, אם טוב בעיני המלך, אם אתה מעוניין שיהיה לך גם כן תן להם חג על שמך, אז תיתן להם גם כן. מה תיתן? תכתוב, להרוג, לאבד כל היהודים, והרי זה אי אפשר. לא, אף אחד לא הצליח להרוג את היהודים. כל מי שניסה לעשות משהו, נהיה חג. אז אתה גם כן תעשה דבר כזה, ואתה לא תצליח, אביא להם חג. רק שואלים, טוב, אז למה יום אחד? ביום אחד להרוג, יום אחד. איזה מין דבר זה ביום אחד? הוא אומר, לא, אחר כך, אם היה כמה ימים, היה להם חג כמה ימים. אז מספיק להם יום אחד. הפורים יום אחד. אז זה הנקודה הנפלאה. רק איזה, ממש בשותכם, שבאמת, פירוש נפלא מאוד, הבן שחי אומר את זה גם כן, שלמה במשתה הראשון היא לא ביקשה מהמלך את מה שרצתה. כי היא ראתה שהאמן שמח. כשהאמן, אפילו האמן, כשמישהו שמח, אי אפשר לבטל, לגזור עליו גזרות. עד כדי כך, כך אומר בן שחר. אי אפשר. ולכן, גם כאשר המן בא וראה מרדכי היהודי מתפלל, מחכה לו עד שיגמר. מה אתה מחכה? אתה קיבלת פקודה מהמלך, תוריד אותו מהר. אומר, לא, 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 לא. למה? אומר, עכשיו הוא מתפלל, אבל הוא מתפלל בצער. אם אני אגיד לו מה שאני הולך לעשות, אז הוא ישמח, ואז הוא יתפלל בשמחה. תפילה בשמחה זה קשה מאוד, זה מסוכן בשבילו. אז לכן מוטב שיהיה בצער, תפילה בצער זה פחות מתקבלת מאשר מתפילה בשמחה. רבותיי, שתבינו, יש פה עוד דברים להאריך, אבל לא נאריך בזה. בעזרת השם יתברך, החודש הזה יהיה חודש של גאולה, שנכנס אדם הרבה משמחה. זה גם לקדוש ברוך הוא צריך לשמח אותנו. מי נותן את השמחה? הקדוש ברוך הוא. נשמח יחד עם השכינת עונש הגרוך הישיב שכינתו לציון בבית המקדש, ייבנה מרה בימינו, גאולה שלמה, רפואה שלמה, וכל עם ישראל וכל המאזינים בין השם, שהשם יתכם בריאות, שיהיה חודש טוב ומבורך, שיהיה חודש סוף סוף כל חוד שרות חלב ושל פדיון נפשנו, שנזכה בין השם לגאולה שלמה, שמשיח צדקנו מקרוב, אמן כן יהיה רצון. חודש טוב ומבורך לכל הקהל הקדוש, יהי רצון שהשם יתברך יזכה אותנו לשמוח תדיר בעבודת האלוקים, ובפרט בחודש הזה, והוא יראה לכם בשמחת כל יוצא חלציכם. אז כיוון שרבותינו ציוו אותנו שמשנכנס אדר מרבין בשמחה, ובימינו לפני מרבים צריך בכלל להיכנס לשמחה. אחרי זה, שנמצאים בפנים, אז יש גם מצווה להרבות. אז נדבר טיפה דברים עמוקים, כמה שהזמן ייתן בסייעתא דשמיא. נתחיל ממה שאסור ונעבור למה שמותר. הנה הגמרא אומרת שאסור לאדם שימלא פיו שחוק בעולם הזה. שנאמר, אז ימלא שחוק פינו לשוננו רינה. יבואו זמנים שבעזרת השם כל רגע ורגע ימלא שחוק פינו, שזה יהיה באמת בזמן הגאולה, תחיית המתים, שלמות. אז באמת השמחה היא תהיה טבעית מאוד. אבל היום אסור לאדם שימלא פיו שחוק בעולם הזה. זה נפסק בשולחן ערוך. המקובלים שואלים למה הגמרא נקטה שימלא פיו שחוק.
צריך להגיד, אסור לאדם שישחוק בעולם הזה. מה זה שימלא פיו? מה זה נקרא? מה זה קשור לפה? אז כמובן שהפה הוא מביע את השמחה, שכשאדם שמח אז הוא מחייך. אבל אנחנו יודעים את האמת. כתוב בנהר שלום של רבנו הרשש, זכותו יגן עלינו, אמן. שהוא מעמיק כמובן בדברי רבי חיים ויטל והארי הקדוש. והוא אומר שאחד מהשורשים של הקדושה במידות הקדושות זה השמחה. חס ושלום, אחד מהשורשים של המידות הרעות זה העצבות. זה ידוע. אבל רבנו הרשע שם כותב שזה מתפשט בכל התריה גברים של האדם. שומעים טוב? העצבות והשמחה הם שורשיים שמתפשטים על כל הפרטי פרטות של איברי האדם. הדברים הם עמוקים. מה פירוש בכל האיברים של האדם שייך המידה הזאת? כנראה שכן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז אנחנו היום נלמד על חמישה איברים של האדם ששייך בזה השמחה, אבל ידוע נדע שזה מעט מן המעט, כי באמת צריך להבין את העומק שזה על כל התריה גברים, וצריך לזה שיעורים על כל עבר ועבר. אבל היום נלמד בזריזות על חמישה. על חמישה. הנה כתוב בספר יצירה, דברים הידועים, שיש חמישה מוצאות הפה. שומעים? חמישה מוצאות הפה. אנחנו אומרים שבפה יש לו חמישה פירוש. לפי הפשט יש לפה רק שלוש. מה זה שלוש? שפתיים, שיניים ולשון. זה פה. אבל המקובלים בספר יצירה כתוב שגם החך והגרון גם הוא נקרא מוצאות הפה. אז אנחנו לא רוצים להסביר על פי הסוד מה זה עכשיו מוצאות הפה, זה סודות. אבל על כל פנים נלמד את זה פשט הדברים, שזה מוציא את מה שיש בפה. אבל הרי אנחנו יודעים שהחך והגרון רק מכניסים. הם לא מוציאים בדרך כלל. אז כדי להבין את זה, בעניין שלנו, בסוגיה שלנו, אז נסביר. נתחיל לאט לאט. הדבר הכי עמוק בפה זה החך והגרון, שזה מחובר אחד לשני, החך נפגש עם הגרון. ובמקובלים קוראים לזה ייחוד של חוכמה ובינה, אבא ואמא, יש לזה שמות קדושים מאוד. זה רמז לתורה שמתחלקת לשניים, תורת הנסתר ותורת הנגלה. כנגד החך והגרון. הגרון זה תורת הנגלה, והחך, שזה רק תואמים איזה טעם רוחני, זה תורת הנסתר, שזה נסתר. טוב, אז נזכור על כל פנים שהנאות של החך והגרון זה תורה, ברוחניות שלהם. עכשיו, אם אדם רוצה לשמוח בתורה, לא משנה אם זה תורת הקבלה או הפשט, אז יש לו מצווה מאוד גדולה לשמוח כשהוא עוסק בתורה. פיקודי השם ישרים, משמחי לב, צריך לשמוח בזה. אחד מ-48 קניינים שהתורה נקנית בהם, זה בשמחה. שאם אדם לומד תורה בשמחה, אז התורה נקנית בו. מה הפירוש שהיא נקנית בו? שהוא לעולם, הוא לא יעזוב
את התורה הקדושה, לעולמי עד. בתנאי שהוא למד את התורה בשמחה. אבל אם חס ושלום הוא למד תורה, ואפילו בכמות של כל מסיימי הדף היומי ביחד, אבל בלי שמחה, אז הוא לא קנה אותה. וכיוון שהוא לא קנה אותה, אז היא בכלל לא נמצאת אצלו. כי חלק מהתנאים של התורה זה ללמוד אותה בשמחה עצומה, כי התורה דורשת הרבה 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 עמל ויגיעה וריכוז וחשק וחידושים וקושיות ותירוצים וכו'. וצריך לזה שמחה וכו'. אז לכן ודאי שלא על זה אמרו רבותינו שאסור לבן אדם שימלא פיו שחוק בעולם הזה, כי ודאי שצריך לשמוח בתורה. אבל יש לשון ושפתיים ושיניים. מה זה הלשון? הלשון זה רמז לכסף. כי כשהעשירים הם אוהבים את הכסף, אז הם שמחים בכסף. הם מאוד מאוד אוהבים לדבר מכסף. עד כדי כך שיש עיתון שקוראים לזה כלכליסט, משהו כזה. עיתון ואינטרנט וכו' וכו'. שזה, מדברים איתך שם רק על כסף. אני מכיר חרדים שהיו פעם מכורים לכאלו דברים. אוהבים ללמוד את תורת הכסף, בקיצור. אז כשיש לבן אדם כסף, הוא בדרך כלל אוהב לדבר על הכסף. כמו שאתמול נפל לי הכובע בדרך והרמתי אותו והמשכתי הלאה. אז אחד אומר לי, אתה כואב לי עליך. אמרתי לו, מה קרה? אתה לא מנקה את הכובע שלך. אמרתי לו, אז מה קרה? מה אתה נבעל? הגוף נקי, מה זה, מה? אומר לי, אבל תדע לך, אם אתה הרבה זמן לא תנקה את זה, זה יכול להיכנס בפנים, ואז יהיה ממש קשה לנקות את זה. אמרתי לו, נו, ואז מה יהיה? ואז אתה תצטרך בסוף לקנות כובע חדש. הכובע שלך נראה פשוט, 200 שקל. אבל גם 200 שקל, הוא אומר לי, זה כסף. זה לא בא ברגל. לא כואב לך על ה-200? ככה ממש כזה, דרשה שלמה. אתם מבינים? אמרתי לו, תגיד לי, אתה חושב שאני אקשיב לך? אז הוא אמר לי, לא, העיקר אני אמרתי. אתם מבינים, יש להם הנאה לדבר על כסף. לפעמים אדם נכנס לספר, הספר אוהב לדבר. אז לפעמים הוא מדבר על הדמיונות של הכסף, לפעמים על הכסף ממש. לפעמים גם נהגי מוניות גם מדברים על הכסף של השני והרביעי. וכולי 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 וכולי. וכל החברי כנסת בכל שררה שהם נמצאים, נגיד משרד הבריאות, משרד איזה עוד משרד יש, כל המשרדים שיהיו ושהיו ושמה שאתם רוצים, זה חייב להיות עם הכסף. אין משרד בלי כסף. ויש הנאה לדבר מהכסף. צריך לדעת את זה. הקדוש ברוך הוא ככה ברא, שהלשון אוהבת לדבר על הכסף. ועל זה כדאי לאדם שיש לו הרבה כסף להתחיל לדבר על הכסף שלו בשמחה עצומה. עשיתי ככה והשקעתי ככה וזה טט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 
לנו שמחה נוספת, חוץ משמחת הכסף, שמחת האוכל, האוכל. שאדם, יש אנשים שהם אוהבים לדבר על אוכל. ממש, אני אומר לכם, זה פלא פלאים הדברים האלו. אני הלכתי פעם לקנות בשר, אז... בקיצור, ביקשתי שמה שיפרסו לי את הלשון לפרוסות. אז הוא מסתכל עליי ואומר לי, מחילה, כבודו פעם ראשונה אוכל לשון.
אמרתי לו, לא. אבל הוא אומר, פורסים את זה רק אחרי הבישול. עושים פנס וככה פורסים, וככה מקלפים ואז פורסים. לא פורסים לפני כן. אמרתי לו, בכל התלמוד בבלי, ירושלמי, תוספתא, מכילתא, ספרי, לא כתוב רמז של זה. איפה ההלכה הזאת? מאיפה המצאת את זה? אמר לי, לא, לא הלכות, הלכות שפים, הלכות שפים. אמרתי לו, תסלח לי, כשאני קונה משהו, מי קובע, אתה או אני? אומר, מה אתה אומר? אז אתה מתעקש. אמרתי לו, כן. והוא פורס את זה, והוא הלך לכל הפועלים. אמר להם, שמעתם ממכם כזה דבר? אני חייב לבדוק באינטרנט. וככה, לבדוק, לבדוק, יש כזה דבר. והוא חוזר אליי אחרי זה עם טלפון, תביא לי את הפלאפון שלך. פשש, מצאתי שיש כזה דבר. מצאתי, תגיד לי, מה זה כל הדיבורים האלו? דיבורים ודיבורים ודיבורים ודיבורים. והוא שוקל, והוא באמצע מסביר לי ברצינות, ואיך עושים את זה, ואיך זה, וזה... כמו איזו סוגיה כזאת. אתם מבינים? והיה לו שמחה כזאת, פי, תפריט חדש, לא ידעתי ממנו, אני שף 30 שנה, אומר לי. אך, אבל זה באמת, יש שמחה באוכל. אנשים אוהבים לדבר על אוכל, כשהם הולכים, נגיד, לסגור איזה אולם, אז הם אומרים לו, טוב, סגרת את הכל, תבוא ליום שלם לבחור את המנות. זה בנפרד. מה זה בנפרד? נדבר ונדבר איתך על ככה וככה, ותיתם קצת. זה קוראים לזה בקיצור, הנעת השיניים. כי השיניים בעיקר הם לא עושים את האוכל, וידוע שאם אדם בולע את האוכל בלי ללעוס, אז הוא פחות נהנה ושמח. אז השמחה בקיצור שקשורה לשיניים זה בלעיסת המאכל. אז בלשון זה כסף, בשיניים זה המאכל. ובשפתיים מה זה? שפתיים זה השמחה של השתייה. לא ניכנס להרחיב מה זה שתיית אלכוהולים, כולם מבינים מה זה. תרבות השתייה. יש על זה ספרים וספרים. אני לא יודע את זה מרוח הקודש. פשוט לפעמים בשירותים אני לומד את זה, וזה מדהים, מדהים. אנשים ישבו ושרפו את החיים שלהם על הדברים האלה. מסבירים לך איך תהפוך את הבית שלך לכזה, איזה מיני בר. שטויות והבלים. וגם בזה יש תורות שלמים. לא כל אחד יכול למזוג את השתייה, צריך לתפוס את הבקבוק ככה ולעשות ככה, ויש כוס כזאת וכוס כזאת וכוס כזאת. זה הלכות שלמות. פלא פלאים. קוראים לזה שמחת השפתיים. למה? כי השתייה... אתם מבינים? שפתיים, בקיצור, חוץ מכבודכם, הם הנהנות הראשונות כשבן אדם צמא. אז עכשיו, האם האדם צריך באמת לעשות את העסק מהשתייה, להגיד... ודאי שלא. על זה אומרת הגמרא, אסור לאדם שימלא פיו שחוק בעולם הזה. מה זה פיו? שפתיים על השתייה, שיניים על האכילה, ולשון על הכסף שלו. כי זה מה שנגלה. אבל מה שנסתר החך והגרון, זה על התורה שבכתב התורה שבעל פה, זה ודאי שאדם ימלא שמחה. על זה דוד המלך אומר, שש אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב. עכשיו נלמד דבר עמוק מאוד. למדנו חמישה איברים, נעבור לאיזה עבר חשוב מאוד, המחשבה. ידוע מה שכתוב בתיקוני הזוהר, נדמה לי תיקון חפה א' או משהו כזה, או יוטט, שמחשבה, מחשבה אותיות בשמחה. מה פירוש? מה זה סתם חילוף אותיות? לא. אלא שבאמת השמחה נובעת מכוח המחשבות. המחשבה היא הכלי שמוליד את השמחה.
ולכן אם אדם בכלל לא משתמש בכלי המחשבה שיש לו, ושואלים אותו, תגיד, מה חשבת היום? הוא אומר, באיזה שעה אתה מדבר? 8-9, לא זוכר. 9-10, לא יודע. 10-11, מי בכלל חושב? וכולי וכולי, הוא לא חשב כלום. והשם יתברך הרי נתן לנו כוח, שקוראים לזה כוח המחשבה. ולפי המקובלים הוא יותר חזק מהדיבור ומהמעשה. זה כוח הכוחות, כוח המחשבה. וכוח המחשבה הוא כוח כביר מאוד, כביר. ולא נדבר עכשיו קבלה, רק פשט הדברים. נעשה משל. הנה ידוע שיש אנשים שהם מאוד מאוד מתעייפים בעשיית המצוות. מאוד מתעייפים. וכמו שאיזה חילוני פעם אחת שאל אותי, מה זה 3 רגלים בשנה? 3 פעמים חגים? אפשר לצמצם את זה לבבת אחת. למה ככה לפזר את זה? זה מעייף. התקשרתי לה ואמרתי לו, תגיד לי, לא מעייף 3 פעמים בחירות בשנה? זה יותר מעייף. כל פעם תעמולה חדשה. אבל יש דברים שאדם לא מתעייף. ויש דברים שאדם מתעייף מזה מאוד מהר. וניתן משל. אדם עכשיו נכנס לעבוד והוא עובד בחשק, ואומרים לו, תדע לך, אתה תתקדם, ואתה תהיה, ובסוף גם תהיה חלק מהבעלים וכו'. אז הוא עובד ועובד ועובד בחשק, ונותן מהונו, מזמנו, מלבבו. ומהשינה שלו, ומהאכילה שלו, והוא ממש, הוא חרוץ. נגיד שעוברת 50 שנה, ואז הבעל הבית אומר לו, צר לי לאכזב אותך, אבל עוד חודש אתה מפוטר. למחרת הוא מתקשר ואומר, אני לא מרגיש טוב. אומר לו, מה פירוש שאתה לא מרגיש טוב? אומר לו, אני אביא לך אישור מרופא. לא מרגיש טוב. והרופא מאשר שהוא באמת כבר לא מרגיש טוב. וככה לאט לאט, בסוף הוא בא לזה לעבוד קצת, הוא עובד בקושי. אבל הבית שואל אותו, מה קרה? מה קרה לך? לא יודע, אין לי כוח. למה אין לו כוח פתאום? מה קרה באמת? מי לקח לו את הכוח? המחשבה שאומרת לו, תדע לך, אתה סתם עובד פה, עוד מעט אתה. אז המחשבה אומרת לו, לא כדאי לך לעבוד. אז מה המחשבה עושה לו? גורמת לו שקשה לו לעבוד. הוא מנסה להעיף את זה ממנו. אבל אם המחשבה אומרת לו, תדע לך, כל דקה שלך פה במנוף, אתה מקבל על זה סכום טוב. אז הוא מעדיף להישאר במנוף עוד יום, במקום לרדת גם. הוא יודע שהוא מרוויח במחשבה. ולמה זה ככה? כי צריך לדעת שהמחשבה, שמה נמצאת הנשמה. וכיוון שככה, אז ככל שאדם מקריב את הדבר עד למחשבה שלו, יש לו כוח יותר. כמו, אדם מרים דבר כבד במרחק מהגוף שלו, זה כבד לו מאוד. אבל אם הוא מקריב את זה יותר, יותר קל. אם הוא מחבק את זה, עוד יותר קל. ככה גם. אם אדם מקיים את המצוות בריחוק מהלב, רחוק מהלב, לא יודע, ככה אמרו לי שצריך לעשות, אבא שלי ככה אמר לי, זה אמר לי. אז הוא מרגיש כל מצווה, אוף. זה רחוק, זה כבד. אבל אם הוא מקריב את המצוות ללב שלו, מקריב, עד שהוא מכניס את המצווה במחשבה, והוא מבין שזה זכות להניח תפילין, כדי להכניס במוח את שמות השם יתברך, וזה חיות לנשמה ממש. וזה הדבקות בה השם יתברך. סימני, כך אותם על ליבך, כך אותם על זרועיך. הזרוע שכנגד הלב, מה שכתוב בזוהר הקדוש, זה החותם, החותם שהשם יתברך חתם אותנו בבריתות. אחד מהחותמות זה התפילין. ואדם מבין שדרך התפילין
הנשמה שלו שואבת חיות מהקדוש ברוך הוא ממש. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה, אלו תפילין שבראש. ושמונה מצוות עשה אדם מקיים כשהוא מניח תפילין של יד ושל ראש, כך הרמב״ם פוסק. כנגד כל פרשייה מצוות עשה. יש לו גם ציצית, עוד מצוות עשה, קריאת שמה, עוד מצוות עשה. אז ככל שאדם מכניס את זה בקיצור יותר למחשבה, אז השמחה שלו הרבה יותר בעשיית התפילין. וכשמגיע מצוות תפילין הוא זריז. הוא זריז. וכן על זה הדרך, כל מצווה שאדם הכניס אותה למוח. אבל מצוות שעדיין אדם לא הכניס אותם למוח, אז הן מאוד כבדות לו. אז מי שרואה שמצוות כבדות לו, מה הוא צריך לתקן? את השמחה. מה זה את השמחה? את המחשבה. הם לא במחשבה. המחשבה פגומה עדיין. לכן זה כבד. מה זוכה האדם אם הוא מתקן באמת ומחדיר במחשבות שלו את המצוות, את התורה, את האמונה, את אהבת השם יתברך, את השגחת השם יתברך? יש דבר פלא פלאים, נגיד את זה בעל פה שלא ייקח הזמן. תמיד היה לנו קשה, רבי חיים ויטל כתב בשערי קדושה, שהעצבות מסירה מאדם מחשבות טובות לעבודת האלוקים. שמי שעצוב, אין לו מחשבות טובות לעבוד את השם. איך כתוב שמה? זה מסיר ממנו את המחשבות הטובות. ותמיד התפלאתי מאיפה רבי חיים ויטל ידע את זה. איפה הוא ידע את זה? שזה מוציא מחשבות טובות. איזה מחשבות טובות הוא מתכוון? ולהפך, השמחה מולידה מחשבות טובות לעבודת האלוקים. מה פירוש? אז נלמד עכשיו דבר נורא. כתוב בספר חסידים, רבי יהודה החסיד, עליו השלום, סוד נורא. הוא מספר סיפור וידוע שהסיפורים זה לא סיפורים של רבותינו הראשונים, אלא זה דברים